פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשיות מחוברות אחרמות קדושים. הייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת שקשורה לפרשת קדושים. הפרשה פותחת וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. אומר רש"י, דבר אל כל עדת בני ישראל, מלמד שנאמרה פרשה זו בהקל. פרשה הזאת נאמרה בהקל, מפני שרוב גופי תורה תלויים בה. מה פירוש הדבר רוב גופי תורה תלויים בה? בספר מעיין גנים, בפרשת השבוע שלנו, כותב המחבר, הרב שלמה בן שמחה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה במהרה, כותב בספר שלו את הגמרא במסכת שבת. אומרת הגמרא במסכת שבת, מעשה בנוכרי אחד שבא לפני שמאי, אמר לו, גיירני על מלת שתלמדני את כל התורה כולה כשאני עומד על רגל אחת. אומרת הגמרא, דחפו שמאי באמת הבניין, הוא דחה אותו, הלך לפני הלל, בא לפני הלל, גיירי גייר אותו, אמר לו, מה אתה רוצה מצווה אחת? דעלך סני לחברך לא תעביד. זו כל התורה כולה, ואידך פירוש האוזיל גמור. זאת התורה הקדושה, ואת השאר צריך ללמוד. אומר שם רש"י במקום, מה פירוש הדבר? כל מדסני לך לחברך לא תעביד. זה ידוע לכולם שזה בעצם תרגום של ואהבת לרעך כמוך. רק לגוי אי אפשר לומר ואהבת לרעך כמוך, אז אמרו לו את זה בלשון שלילה. אמרו לו, כל מדסני לך לחברך לא תעביד. אומר רש"י שם שתי פירושים. הראשון אומר רש"י, שהקדוש ברוך הוא נקרא חברך, כמו שכתוב בספר משלי, רעך ורע אביך, לא תעזוב. זה הפירוש, וכמו ששנוי עליך, שאתה מבקש דבר ולא יעשו רצונך, כמו שאתה לא רוצה, שאם אתה מבקש משהו לא יענו לבקשה שלך, אותו דבר, אל תעבור על מה שמצווה אותך הקדוש ברוך הוא. כמו שאתה לא רוצה שיעברו על מה שאתה מבקש, גם הקדוש ברוך הוא מבקש שלא תעבור על מה שהוא מבקש. זה התירוץ הראשון שאומר רש"י. התירוץ השני שאומר רש"י, חברך ממש, כגון גניבה, גזלה, ניאוף ורוב המצוות. דהיינו שרוב המצוות קשורות לעניינים שבין אדם לחברו. אלה הדברים שכותב כאן רש"י הקדוש בגמרא במסכת שבת. למדנו מכאן שמה שאמר לו הלל הזקן, אמר לו אותו גר, דע לך שעיקר המצוות שבתורה הם בעניינים שבין אדם לחברו. הראש במסכת פאה על המשנה, אילו דבורים שאין להם שיעור, כותב הראש שהקדוש ברוך הוא חפץ יותר במצוות שבין אדם לחברו, יותר מאשר מצוות שבין אדם למקום. הקדוש ברוך הוא חפץ במצוות כאלה הרבה יותר מה שהוא חפץ במצוות שבין אדם למקום. אביא לזה ראיה. ידוע לכולם מה שכותב המבית בספרו בית אלוקים בשער היסודות, שבעשרת הדיברות ישנם 620 אותיות, כבר עסקנו בזה בעבר. מ-620 אותיות שישנם בתורה, בעשרת הדיברות, בצד הימני שהוא מצוות שבין אדם למקום, יש 533 אותיות. בצד השמאלי שהוא בין אדם לחברו, ישנם 87 אותיות. מה החלוקה הזאת? 533 בצד אחד, 87 מהצד השני, זה לא סימטרי בכלל. אומר באמת המבי שבצד שבין אדם למקום, בצד ימין, האותיות היו מאוד קטנות. מצד שני, בצד שמאל, היו אותיות גדולות מאוד. היה כתוב לא תרצח בגדול, ולא תנאף בגדול, ולא תגנוב בגדול, היה אותיות גדולות. מה אתה מבליט? כשאתה רוצה משהו להבליט, מה אתה מבליט? את מה שחשוב לך. מה שחשוב לך, אתה כותב בגדול. להבדיל, לפעמים הבדלות, אתה נמצא בסופר, יש מבצע, את המבצע הם כותבים בגדול, נכון? לקח דוגמה, 3 קפה ב-20 שקל, זה כתוב בגדול. למטה יש כוכבית קטן בקנייה מיד 2,500 שקל. אבל זה כתוב בקטן, את זה הם לא רוצים שתראה. הם רוצים, כותבים בגדול, את מה שהם רוצים שאתה תראה, מה שהם לא רוצים שתראה, אתה כותב בקטן, להבדיל. כמובן לא דומה, אבל יש לנו כאן את אותו רעיון. הקדוש ברוך הוא כתב את האותיות שבין אדם למקום בקטן, ובין אדם לחברו הוא כתב בגדול, להראות שזה חשוב לו יותר מכל דבר. אותו דבר מופיע גם, המעשה הידוע עם רבי פנחס בן יאיר. רבי פנחס בן יאיר אומר את הגמרא במסכת חולין, היה צריך לעבור את נהר גינאי
בשביל מה? כדי לפדיון שבויים. ויוד בו עבר לפדיון שבויים, הוא ביקש מנהר גנאי, גנאי גנאי, חלוק למימך. בבקשה, תיבקע, כי אני הולך לפדיון שבויים. הנהר גנאי התווכח איתו, תוספות אומר שם שזה לא הנהר, זה המלאך הממונה. הנהר לא יכול להתווכח איתו. המלאך הממונה התווכח איתו ואמר לו, אתה הולך לעשות רצון קונך, ואני עושה רצון קוני. מה שאני עושה ודאי מתקיים, אני זורם פה מששת ימי בראשית. אתה ספק תצליח, ספק לא תצליח. אמר לו רבי פנחס בן יאיר, אם אתה לא נפקע, גוזרני עליך שלא יעברו לך מים מעולם. אם אתה לא בקע, אני בקע, אני פשוט ייבש אותך. טוב, אז הוא נפקע, אחרי זה הוא נפקע עוד פעמיים, אומרת הגמרא. א' בשביל המלווה שלו, ועוד אחד בשביל יהודי שסחב חיטים לצורך פסח שלא יירטב. זהו שלוש פעמים. הדברנו על זה פעם, שיעור שלם, למה צריך להיבקע שלוש פעמים ולא כל השלושה עברו ביחד? למה אחד ועוד אחד, מה המונח בזה? נשאיר את זה למועד אחר. אבל בכל אופן, אלה הדברים. אותו גמרא מופיע בירושלמי. הירושלמי מביא סיפור אחר. רבי פנחס בן יאיר עבר את הנהר, אבל לא לצורך פדיון שבויים, כדי ללכת ללמוד, ללמד ילדים. היו לו תלמידים, המעבורת לא הגיעה, היה צריך לעבור את נהר גנאי לצד השני, המעבורת לא הגיעה, אז הוא אמר, גנאי גנאי, חלוק לי ממך, ואני אעבור. בצד השני, חיכו לו התלמידים שלו, הם שאלו אותו שאלה, רבי, האם גם אנחנו יכולים לעשות אותו דבר? שאלה יפה, אם אנחנו נעיר לנהר גנאי, חלוק לי ממך, זה עובד? אמר להם, מי שיודע בעצמו, שלא פגע באדם מעולם, יכול לעשות את זה. ככה אמר, מי שיודע בעצמו, שלא פגע באדם מעולם, יכול לפקוע את הנהר. נו, פלא פלאות, הוא לא אומר מי שיודע את כל השעס, את כל השולחן ערוך. מי שיודע שלא פגע באדם מעולם. נו, שאתמול שאלתי באיזה שיעור, אם מישהו יכול להרים אצבע ולומר שהוא לא פגע באדם מעולם. אז הוא אחד אמר לי ככה, בלשון צחות, הוא אומר, אני יכול להישבע שכשאני יושן, אני לא פוגע באף אחד. נו. אז הוא אמר, כמה זמן אתה יושן? אז לפחות הוא יושן חצי יום, אז זה לא רע. ברוך השם, לפחות חצי יום מובטח שאף אחד לא נפגע על ידו. אבל כך כותב הירושלמי. למדנו מכאן כמה הקדוש ברוך הוא מחשיב אדם שמושלם בעניינים שבין אדם לחברו. או עד כאן הדברים. אומר הספר מעיין גנים, מה מיוחד בפרשת קדושים? פרשת קדושים ודאי רוב מצוותיה עוסקים בבין אדם לחברו. מי שכבר הספיק לעבור על פרשת קדושים יודע, פסוקים שלמים שהתורה מדברת, עניינים שבין אדם לחברו, לא תגנובו ולא תכחשו ולא תשקרו איש באמיתו ולא תשבו בשמי לשקר, וחיללת את שם השם אלוקיך, לא תעשוק את רעך ולא תגזול ולא תלין פעולת שכיר, איתך עד בוקר לא תקלל חירש, ולפני עיוור, רשימה של מצוות שכולם עוסקות בעניינים שבין אדם לחברו. לכן, היות והקדוש ברוך הוא יקר את העניינים שבין אדם לחברו, לכן הוא קבע שמפרשה זאת, פרשת קדושים, שעוסקת בעניינים שבין אדם לחברו, תהיה פרשה שנאמרה בהקל. מה זה בהקל? מעין מעמד הר סיני. קדוש ברוך הוא, כמו שכתב אותיות גדולות בלוחות, וכתב לא תרצח בגדול, ולא תנאב בגדול, ולא תגנוב בגדול, אותו דבר קדוש ברוך הוא רצה להוכיח קבל עם ועולם, להראות לכל עם ישראל כמה חשוב בעיניו העניין של מצוות שבין אדם לחברו, אז הוא עשה את זה בהקל, הוא ציווה את כולם לבוא, אנשים ואשים וטב, בשונה מהסדר הרגיל, שהקדוש ברוך הוא לימד את עם ישראל תורה, כמו שאומרת הגמרא בעירובין, קדוש ברוך הוא לימד את מוישה, ואחרי שהוא לימד את משה, ולמשה לימד את אהרון, ואחרי זה את בניו, ואחרי זה את הזקנים, כאן כל עם ישראל מופיע יחד, כמו שכותב בהרחבה הגדולה, השפתי חכמים כאן במקום. להראות לנו כמה קדוש ברוך הוא מייקר עניונים שבין אדם לחברו, עד כאן הרעיון שמופיע בספר מעיין גנים. תירוץ נוסף, מופיע בדברי רבותינו בסייעתא דשמיא במדרש בפרשת השבוע, וגם מדרש שמופיע בשתי מקומות, שמות רבה פרשה מ"ג ושמות רבה פרשה מ"ז. נלמד את הדברים, שם זה כתוב בקצרה, ננסה קצת להרחיב בדברים בסייעתא דשמיא. בשעה שעם ישראל עבד במצרים לעבודה זרה, עם ישראל יצא ממצרים לאחר שמשכו, קחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן לעבודת הפסח, ועם ישראל כבר ברוך השם לא עבד עבודה זרה, אדרבה לקחו את אלוהי מצרים ושחטו אותם ושמו את הדם על המשקוף ועל המזוזות ועשו את קורבן פסח במצרים ורחם של הקורבנות ענה באפם של כל המצרים ועם ישראל יצא ממצרים, זו עבודה של מסירות נפש, לא פשוט, הן נסבח את תואבת מצרים לנהם ולא יסכלונו,
והדבר הזה נעשה, עם ישראל עשה את המצווה הזאת, וקדוש ברוך הוא הביא ריחות מגן עדן והכניס בתוך הבשר, כמו שאומר המדרש, כדי להביא את כל עם ישראל לאכול קורבן פסח ולהסכים להיות נימולים. אלה הדברים הידועים והמפורסמים. אבל לאחר שעם ישראל יצא ממצרים, מגיעים לים סוף, כשמגיעים לים סוף, מגיע עוזה השר של מצרים ואומר, מה התוכניות הולכים להיות פה? עם ישראל עומד לעבור ואת המצרים אתם הולכים להצביע? מה פתאום? עלינו עובדי עבודה זרה ועלינו עובדי עבודה זרה. מה נשתנו אלו מאלו? למה ישראל עוברים והמצרים לא עוברים? אז נכון, עם ישראל כבר עשה תשובה, שחטו את האלוהים של מצרים, כבר התחיל תהליך של תשובה. נו, הקדוש ברוך הוא אומר לעוזה השר של מצרים, מה אתה משווה את העבודה של עם ישראל לעבודה של המצרים? זה ברצון, זה בכפייה, מה הדמיון, מה השוויון ביניהם? טוב, תסתכלו מה שכתוב באור החיים הקדוש. לאחר שעם ישראל מגיע לים סוף, המצרים מאחורה, הים מקדימה, עם ישראל פשוט נורא, רואים 600 רכב בחור מגיעים מאחורה, עם ישראל כולו מפוחד, הם עדיין במנטליות של עבדים, עדיין המצרים לא מתו מבחינתם, והם בפחד נורא, לא יודעים מה לעשות, ואז הם צעקו לקדוש ברוך הוא. ברגע שצעקו לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבינו, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. מה אתה צועק? תגיד לבני ישראל וישאו. שואל אור החיים הקדוש, מה זה מה תצעק אליי? למי לצעוק? למי לצעוק? מה זה מה תצעק אליי? אל מי יש לנו לצעוק? שעת צרה, למי אתה פונה? לקדוש ברוך הוא, אתה לא בכלל. אחד מהלשונות של התפילה, שמופיע בפרשת ואתחנן, 10 לשונות של תפילה, צעקה, זעקה, נעקה, יש פילול, יש רשימה של 10 לשונות של תפילה, אחד התפילות, וניצק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, ויער את עוניינו, ואת עמלנו, ואת לחצנו, יש דבר כזה שנקרא צעקה. אז מה השאלה הזאת ששואלים, מה תצעק אליי? למי נצעק? מה, ממעמקים קראתיך השם, אדם נשאר בצרה, הוא צועק לקדוש ברוך הוא. אז מה השאלה הזאת? מה תצעק אליי, דבר אל בני ישראל וישאו. כותב אור החיים הקדוש, אומר אותו פחות או יותר בלשונו, כותב אור החיים הקדוש, ישנם דברים שאין לנו את היכולת, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, אני לא יכול לפעול. למה אני לא יכול לפעול? כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה כזאת, שיש מסנגרים ויש מקטרגים. יש מלאכי מעלה, חלקם מסנגרים וחלקם מקטרגים. יש מלאכים שנבראו כדי לקטרג, זה העבודה שלהם. ויש מלאכים שהעבודה שלהם לסנגר, כל אחד עושה את עבודתו. אומר הקדוש ברוך הוא, כאשר יש סינגור, כאשר סליחה יש קטרוג על עם ישראל, אני לא יכול לעזור, צריך לתת למקטרגים שואלים שאלות, אני צריך לתת תשובות. אז אם יש קטרוג, אז בבקשה צריך לדעת את התשובה לקטרוג הזה. בבקשה רוצים לדעת מה הקטרוג הזה, מה אני עונה למקטרגים. ואם המקטרגים אומרים, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, יש דרך אחת להשתיק את המקטרגים. מה הדרך להשתיק את המקטרגים? דבר את בני ישראל וישאו. תגיד להם שיקפצו לתוך המים. אם יקפצו לתוך המים, מה יהיה התוצאה? הקדוש ברוך הוא יגיד למקטרגים, הנה אתם רואים, מוכנים למות בשבילי. אמרתי להיכנס למים, לא שואלים שאלות, נכנסים לתוך המים. אז מה אתה מראה? שברוך השם, עם ישראל מוכן למסור נפש. הם לא אמרו, מה, ניכנס למים, נמות. נכנסו לתוך המים, וכך עמדו במסירות נפש. המסירות נפש הזאת היא זאת שעמדה לעם ישראל. לכן פירוש של דבר, כשיש מקטרג, המקטרג טוען טיעון, שרגע שהמקטרג טוען טיעון, צריך להשיב לו תשובה. אמר הקדוש ברוך הוא למוישה, אני לא יכול לעזור לך. התענית להשתיק כרגע את המקטרגים, יש רק דרך אחת. מה הדרך? דבר אל בני ישראל וישאו, תגיד להם שישאו, ורגע שהם ישאו, אני אוכל להשתיק את המקטרגים. אני אגיד להם מה אתם רוצים, הנה עם ישראל יתקדם, ואז אני אשתיק את המקטרגים. טוב, נפלא. וכך היה, נחשון בן אמין אדם נכנס, ברוך השם והמים נפקעו. רבותיי, כמה שבועות חלף מאז, עם ישראל יצא ממצרים בתתווה בחודש ניסן. 3 חודשים לאחר מכן, 17 בתמוז, עם ישראל עושה עגל. רוקד מסביב לעגל ואומר, אל אלוהיך ישראל אשר תורה ממצרים. נכון, זה לא היה עם ישראל, בסך הכל היו שם 3,000 אנשים, אלה שעבדו את העגל, אלה שהקדוש ברוך הוא לקח וציווה לקחת איש חרבו על ירחו, וצוב עברו משער לשער במחנה, וירגו איש את אחיו ואיש את קרובו ואיש את רעהו, לעבור ולהרוג. כמה מתו? 3,000 איש, זה המספר שמתו, אלה הדברים שכתוב בחז"ל הקדושים. נו, אז מה הטענה הגדולה של הקדוש ברוך הוא? 3,000 איש, מה? אנה חטא העם הזה חטאה גדולה, הקדוש ברוך הוא נוהרת ממני ואשמידם, ומה קרה? 3,000 איש מתוך 600,000, מה הטענה הגדולה? ערב רב. מה הטענה? כותב אור החיים הקדוש שם בפרשת העגל,
אומר, למה לא מחיתם? 597,000, בבקשה, כל אחד מחזיק מבוטה, יוצאים למלחמה, מה, הורגים מסביב לעגל? מה הם היו? פסיבים, פסיבים. אמרו, בוא נראה מה מתפתח. מה? משה רבנו לא בא? אמרו, מה נעשה, איך נסתדר בלי משה רבנו? ישבו, לא עשו כלום. מה, כואב לכם שעושים עגל? אתם מאמינים שהעגל הוציא אותך ממצרים? אנשים רוקדים מסביב לעגל ואומרים, אלוך ישראל, למה אתם לא הולכים מכות איתם? מה זאת אומרת? קחו את העגל, תשברו אותם. נכון, כולם פחדו, למה? הרגו את חור, חור נהרג כבר. חור נהרג ו-70 זקנים נהרגו, כך אומר המדרש בפרשת משפטים. גם ה-70 זקנים נהרגו. אז ה-70 זקנים הרוגים וחור הרוג, תשמע, הם יודעים את העבודה. הם יוצאים למלחמה, הורגים אנשים בלי חשבון. עם ישראל נכנס לחרדה. אבל אם הם היו מה שנקרא מושלמים באמונה, היו לוקחים כל אחד חרבו על ירחו ונכנסים לקרבות. אבל לא עשו את זה. האמת, גם עם ישראל היה מבוהל. היה מבוהל, אז לא עשו שום דבר. אומר הרחיים הקדוש, זאת התביעה. למה לא מחיתם? למה לא מחיתם? 3,000 איש, אתם 597,000 מול ה-3,000. למה אתם לא עושים עבודה? כך כתוב באורחיים הקדוש. רבותיי, משה רבינו עולה למרום, עולה למרום כדי לחפר על עם ישראל. תשמעו מה קורה משה רבינו אומר. אנא, חטא העם הזה חטאה גדולה. גדולה, הבאנו בשבוע שעבר, גדולה, גדולה, אתם זוכים גדולה. חטא העם הזה חטאה גדולה. רבותיי, זה סנגור? סנגור ככה מדבר? עם ישראל חוטא בעגל, מה אומר סנגור? סנגור אומר, מה זה עגל? עגלון. זה קטן, מה זה? עגל, אפשר לחשוב מסעית, כולו טרקטורון, מה? מה, עגל, מה אתה עושה מזה? מה אתה אומר חטאה גדולה? זה סנגור? סנגור בא להקטין את הדבר, מה קרה לך? מה, נתן איזה מתנה? מה, שום דבר, לא נחשב. זה גם לעבודה זרה, והם גם התבלבלו, וגם היו בפחד, שמשה רבנו איננו, והשטן הראה להם את אותו פורחת באוויר, כולם היו בחרדות, הם נפגעי חרדות כולם. נו, תמצא משהו, תגיד להם, אנא חטא עם הזה חטאה גדולה. מגדיל איזה ככה גדולה, לא אומר חטאה, גדולה. שואל המדרש, ככה מדבר סנגור? ככה מדבר סנגור? המגיד מדובנה בספרו, על הפסוק הזה, אומר המגיד מדובנה, זה טכניקה של משה רבינו בתור סנגור. מה הטכניקה? הוא אומר דבר יפה מאוד. הוא אומר משל למה הדבר דומה? הוא אומר משל לילד, עשו לו בר מצווה, ברוך השם, קנו אבא שלו, קנה לו חליפה יפה בלייבוביץ', חליפה יפה ועניבה, וברוך השם סודר וקפילוץ, נו, חלפו בסך הכל שבועיים מהבר מצווה, הוא יורד למינכה בשעה שבת חורפית, 3:30 יורד למינכה, חברים שלו מהכיתה משחקים תופסת, ברוך השם בשכונה מאחורי העצים, אומרים לו, דודי, בוא תשחק איתנו, אני אחרי בר מצווה מרקחה לכם, מה קרה, מה אפשר לחשוב אחרי בר מצווה, מה, נהיית בן 70? שבועיים אחרי בר מצווה, אתה עוד קטין. בוא, תוריד את החליפה, תסתרף, זה עדיין לא נחשב גדול גדול. זה גדול, אבל לא. אז לא, בוא, אתה בכיתה, בוא. טוב, הבחור החליט להסתרף, תופסת, תוריד את החליפה, שם את הכובע על עגלת ילדים, ויוצא לתופסת. מה, למזל בישהו רץ אחרי מישהו, והוא עשה לו איזה תרגיל, והוא החליק לתוך בוץ עם שלולית כל כולו, מלמטה, כל המכנסיים צבע חום, עם החולצה, עם העניבה, ברוך השם, הפכה מתחלת לחום ברגע אחד. בקיצור, כולו מתונף מלמעלה למטה. יש עכשיו שני דרכים איך לחזור הביתה. אבא שלו עובד בשיטת המקל והגזר. מכירים את השיטה של מקל והגזר? מצד אחד מקל, מצד שני יש גזר. אבל צריך להיות שהמקל והגזר יהיו שווים. אבא שלו היה לו מקל גדול וגזר קטן. היה לו פתיתי גזר, אבל המקל היה מבוטה. נו, השאלה, מה איך הוא מתייצב ככה בפני אבא שלו ואמא שלו? מה? יש שתי דרכים, אומר על מגיד דובנה. יש דרך אחת, הוא עולה הביתה וכולם אומרים, מה זה? דודי, מה קרה לך? הוא אומר, קורה. זהו. ואז מה? מוצאי שבת, ברוך השם. מוציאים את המקל ואת הגזר, ברוך השם, מה שנקרא פורגזר. ברוך השם. נו, אבא שלו מכניס לו מה שנקרא, כמו שאבותינו ידעו לתת, סייעתא דשמיא. לא. אפשרות אחת, יש אפשרות שנייה, אומר המגיד מדובנה. 50 מטר לפני שהוא מגיע הביתה, הוא מתחיל לצעוק. אמא! או, צעקות גדולות על לב השמיים, אמא! האמא שלו בטוחה שנחתך לו הרגל. לפי הצעקות, היא פותחת מהר את התריסים, אומרת, דודי, מה קרה? תראי מה קרה, את לא רואה, נפלתי, תראי מה...
מה זה שאתה ככה אתה צורח? מה קרה לך אתה? מה קרה לך? יש פה דניאלצ'יק ברחוב הרב שח, תן לו איזה 50 שקל, תצא חדש, קבל עם ניילון, דנדש. וכאלה צעקות אתה עושה בשביל המכנסיים המלוכלכות האלה, מה קרה לך? תירגע. הוא אומר, זה הטכניקה. אם אתה בא, אתה אומר, סליחה. מה סליחה, אמר? קורה, נכשלים. אתה חוטף עונש. אם אתה מתחיל ליצור, אל תשאל מה קרה, נפלתי. הוא אומר, תירגע, הכל בסדר, ניקח אותך, נסדר לך את העניין. משה רבינו אומר, המגי מנומנה תפס את החלק השני, ואמר, אל תשאל מה קרה. אנא, חטאה, מה זה חטאה גדולה. משה רבינו מנפח את העניין, כדי שהקדוש ברוך אומר לו, בסדר, הבנתי, הכל טוב, תירגע. זה המטרה של כך כותב המגי מנומנה. למה הבאתי לכם את זה? כי במדרש רבה פרש משמות רבה פרשה ממגימל, ואותו דבר פרשה ממזיין, מספר המדרש סיפור, רבותיי פילי פלאות. ברגע שאמר משה רבינו, אנא חטאה, מה זה חטאה גדולה, היו שם למעלה כל מלאכי הקטרוגים, כל המלאכים שמקטרגים, והם תכננו להשמיע דברים לקדוש ברוך הוא על חטא העגל, במלוא עוצמה, אה? אמרת שהם עבדו, הנה לך, שבעה שבועות, כמה? 12 שבועות אחרי שיצאו ממצרים, כבר עשו עגל, אה? מה אתה מדבר? עבדו בכפייה, הנה עכשיו זה ברצון, לא מחו, 900... ש-597 אלף לא מחו, חיכו לקטרג. ברגע שבא משה רבינו ואמר, אנא, חטאה, מה זה חטאה גדולה? משה רבינו אמר חטאה גדולה, אמרו המלאכים אחד לשני, אם הסנגוריה ככה אומרת, אז מה צריכים לעבוד? בוא נלך הביתה, עזוב, הוא עושה לנו את העבודה. בדרך כלל הסנגור אומר, זה קטן, זה לא רציני, זה לא ידעו, זרקו תוך האש, חשבו בכלל יהיה לג בעומר, פתאום יצא להם עגל. הוא מוצא כל מיני דברים להגיד, מה? הוא אומר, חטאה גדולה. אמרו הסנגורים, בואו הביתה כולנו, אין מה לעשות פה. הוא מודה בזה, נגמר. ברגע שהלכו משם, כל המקטרגים, בא משה רבינו ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כשעליתי למעלה לקבל את התורה, מה כתוב? אל משה אמר, עלה אליי, אתה ואהרון, נדב ואביהו ושבעים מזקני ישראל. אומרים חז"ל, משה מחיצה לעצמו, אהרון מחיצה לעצמו, אחרי זה נדב ואביהו מחיצה לעצמם, זקנים מחיצה לעצמם, כל אחד מחיצה. משה רבינו עלה הכי גבוה. אומר לו משה, ריבונו של עולם, איפה כתוב בתורה שאסור לעבוד עבודה זרה? מה, מה? שואל משה רבינו, ריבונו של עולם, איפה כתוב בתורה הזו? אמר לו, מה, לא היית במעמד הר סיני? מה אמרתי במעמד הר סיני? לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא שמעת? לא תעשה לך פסל וכל תמונה. אנוכי ולא יהיה לך, כולנו שמענו מפי הגבורה. אז מה אתה שואל, איפה זה כתוב? אמר לו משה ריבונו של עולם, מה אמרת? אני הייתי למעלה, מה אמרת? לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. דיברת איתי. אם היית מדבר לעם ישראל, מה היית אומר? לא יהיה לכם. לא יהיה לכם אלוהים אחרים על פניי, לא תעשו לכם פסל בכל תמונה. מה אמרת? לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. על מה השתמשת? בכוח של מה? יחיד. זה הביא את הטעות. הכוח הזה של היחיד, זה הביא את הטעות. אמר הקדוש ברוך הוא ככה, אם זה הביא את הטעות, עושים מעמד הר סיני חדש. איזה מעמד הר סיני? פרשת קדושים. עכשיו הכל ברבים. איש אמו ואביו, ואת שבתותיי, תשמרו, אתה הכל ברבים, אל תפנו אל האלילים, אני השם אלוקיכם, עכשיו הכל ברבים, לא תגנובו, הכל ברבים, למה הכל ברבים? אם הטענה שלך, שכל מה שעם ישראל עשה את העגל כדיברו בלשון יחיד, עכשיו אני עושה קבלת תורה מחודשת, אז זאת הסיבה שאנחנו עושים קבלת תורה, אלה הדברים שמופיע בשני מדרשים, ממגימל וממזיים, יוצא על פי מה שכתוב כאן, שכל הפרשה הזאת, פרשת קדושים, שהתורה מדברת על עשרת הדיברות, נולדה כתוצאה ממה? נולדה כתוצאה מדברי סנגוריה שאמר משה רבינו על כלל ישראל. מהסנגוריה הזאת שהוא אמר על כלל ישראל, מזה נולדה פרשת קדושים באקל. זכינו עוד פעם שכל עם ישראל יתאחד כאיש אחד בלב אחד, כתוצאה מדברי סנגוריה שאמר משה רבינו. משה רבינו נקרא סנגורם של ישראל. לא חסרים מקרים שמשה רבינו עמד בפרץ, כמו שכתוב בתורה, כמו שכתוב בתהילים, לולא משה בחירו עמד בפרץ לפניו להשיב חמתו מהשחית, רחמנא ליצלן, עם ישראל המושמד. משה רבינו, אבי המסנגרים על עם ישראל, וכל הזמן מסנגר על עם ישראל. כותב הרמב"ן, בפרשת קורח, כותב הרמב"ן,
משה רבנו ניסה להוריד את כל הכעס של הקדוש ברוך הוא ולשים אותו רק על קורח. מה אמר משה רבנו? האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף. אומר הרמב"ן שם במקום בפרשת קורח, אומר הרמב"ן, אתה יודע למה הוא עשה את זה? עשה את זה משום שמשה ואהרון למדו זכות על כל אותם 250 אנשים שבאו עם קורח. ואמר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, רק הוא חטא והוא חטא, ואל תזרוק את האשמה על עם ישראל. זה המידה של משה רבינו. משה רבינו ניסה בכל כוח לבוא ולמד סנגוריה על עם ישראל, כי זוהי מידתו של משה רבינו מלמד זכויות על עם ישראל. פעם נוספת, כולנו יודעים, בשעה שמשה רבינו בא אליו יהושע בן נון, משה רבינו בוחר 70 זקנים, ואלדד ומידד היו בתוך הכתובים, והם לא הלכו להציג את הפתק, כי הם אמרו, אנחנו אין לנו סיכוי להיבחר, והם בכתובים, אומרת הגמרא, הם היו בתוך השישה מכל אחד מהשבטים, הם היו להיות בסנהדרין, אבל מה הם אמרו, אין לנו סיכוי, יש שם כאלה צדיקים, אין לנו סיכוי, ויות ואין לנו סיכוי, אז הם לא הלכו. בשכר הענבה הזאת הם קיבלו נבואה ישירות מהקדוש ברוך הוא, לא דרך משה רבינו. עם משה רבינו ויצל עליהם מן הרוח, הם קיבלו נבואה ישירה. מה הם מתנבאים? משה מת ויהושע מכניס. אומר יהושע בן נון למשה רבינו, אדוני משה כלהם, תסגור אותם. מה? אנשים מתלבים מלבד בלי להשתמש בשירותי אדון הנביאים? הם מתנבאים לבד? מה אומר לו משה רבינו? מי ייתן כל עם השם נביאים? כי ייתן השם רוחו עליהם. מה אומר? מה אתה רוצה? מה אתה צריך לעבור דרכי? מה יש לי קרדיט מזה? מה אתה רוצה? הלוואי שכולם יהיו נביאים. מה אכפת לי? אז הרבה. זה המידה של משה רבינו, במקום להגיד, מה אתם מחפשים לכם? אתם תיקחו נבואה, יש פה בעל הבית, יש אחראי, מה אתם מתנבאים לבד? לא, משה רבינו אומר, הלוואי שכולם יתנבאו וכולם יהיו נביאים, וכולם יזכו לכל טוב שבתורה, זה משה רבינו, זאת המידה שלו. עד כאן הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. כמובן, שאברהם אבינו היה לפניו, אהבת צדק ותשנא רשע, אהבת לצדק את בריאותיו של מקום ושנאת מלחיוון, אברהם אבינו על דורו של סדום, אנשי סדום, ברור דבר, זה כבר נעשה לפנים, הדבר הזה היה כל הזמן, שהיו אנשים שסנגרו, אברהם אבינו ראשון למסנגרים, אותו דבר כותב רש"י, ויבואו שני המלאכים סדומה בערב, וכי כל כך למה שהיו המלאכים מחברון לסדום, אלא מלאכי רחמים היו, ממתינים שמה יוכל אברהם ללמד על אנשי סדום סנגוריה. זה המידה של אברהם אבינו, אחרי זה בא משה רבינו, והמשיך את אותו תהליך בסייעתא דשמיא. טוב, לאחר שלמדנו את זה, אני רוצה ללמוד ברשותכם, שפרשת השבוע, שנקרא בעזרת השם השבת, פרשת קדושים, עוסקת התורה במצוות לימוד זכות. זו המצווה שנסתבינו בתורה. לאחר שהתורה מדברת על מצוות שבין אדם לחברו, ואומרת התורה, לא תעשוק את רעך, ולא תגזול, ולא תלין פעולה שכיר איתך עד בוקר, לא תקלל חרש, ולפני עיוור לא תיתן מכשול, ויראת מאלוקיך אני השם, לא תעשו עוול במשפט, לא תישא פני דל ולא תהדר פני גדול, בצדק תשפוט עמיתך. רבותיי, שימו לב, דבר פלא. באמצע דינים, שהתורה מדברת על עניינים בין אדם לחברו, באמצע הדינים האלה מכניסה התורה דין ששייך לדיינים. מה התורה מדברת? לא תעשו עוול במשפט, לא תישא פני דל ולא תהדר פני גדול, בצדק תשפוט עמיתך. זה מה שכתוב כאן, זאת הלכה לדיינים. מה היא כוללת? ההלכה הזאת כוללת שיש שתיים שבאים לדין, שלא תיתן לאחד לדבר כמה שהוא רוצה, ואת השני תשתיק אותו. ברגע שאתה הדיין משתיק אותו, אומר הדיין נגדי, הוא דיבר 10 דקות, גם אתה דבר 10 דקות. אבל אם הדיין, מה שנקרא, אין לו טימפתיה למישהו, אז אומר, אדוני, דבר צפוף, שמענו אותך, אתה כבר מדבר יותר מדי. אז הוא כבר מיד מקבל חרטה, מיד. אם אחד עומד, גם השני עומד. אם אחד יושב, גם השני עובד. מה שהוא עושה, צריך לעשות את השני כנגדו. למה? בצדק תשפוט עמיתך. אלה הדברים שכתובים בהלכות דיינים. הסוגיה נמצאת במסכת שבועות. רבותיי, אומר החינוך, במצווה ריש למדי, כותב החינוך, בצדק תשפוט עמיתך שנסתבו הדיינים להשוות בעלי הריב. כלומר, שלא יכבד הדיין אחד מבעלי הדין יותר מן האחר, אל תכבד אותו יותר מהשני, ולא יהיה אחד מדבר כל צורכו, ולאחר אומר קצר דבריך. שלא יהיה אחד עומד ואחד יושב, ומעבר לזה, שנסתווה כל אדם, כותב החינוך, לדון את חברו לכף זכות. חוץ מהציווי של דיינים, יש כאן עוד ציווי, כמו שרש"י אומר, הציווי הנוסף, לדון את חברך לכף זכות. שהוא כלל בכל המצווה יש סיבה
להיות בין אנשים שלום ורעות. אם אתה רוצה לדעת מה יוצר שלום ורעות בין אנשים, מה יוצר? זה שבני אדם לומדים ללמוד זכות אחד על השני. אלה הדברים שהוא כותב, שעיקר כל כוונת המצווה להועיל ביישוב בני אדם עם יושר הדין, ולתת ביניהם שלום עם סילוק החשד שיש באיש. כך הוא כותב. רבותיי, כותב החינוך, זה מצווה גם לסחרים וגם לנקבות. כלומר, כל בן אדם הוא דיין. כל בן אדם הוא דיין. איפה הוא דיין? הוא לא יושב בדין, הוא יושב באוטו. הוא יושב באוטו, פתאום אחד נוסע באיטיות. נוסע באיטיות. נוסע לנסוע 90, הוא נוסע 60. מה אתה אומר? מי נתן לך רישיון? דפוק אתה. הוא החליט כבר מי נתן לך רישיון, צריכים להוריד לך מהכביש. אחד טס מהר מדי. מי נתן לו רישיון לטייס הזה? הוא יכול להיות טייס. במחאת הטייסים הוא יכול להצטרף, ברוך השם. מה אתה נוסע פה בכביש? על 180. נו, אז מה צריך לעשות? זה שנוסע לאט יש לו סחרחורת. נוסע לאט יש לו סחרחורת, הוא מפחד לנסוע מהר. זה ישגע אותו. הוא החליט 50, הוא עומד בסחרחורת. זה שטס מהר, הוא רופא מנתח ויש שם ניתוח חירום, צריך לעשות. אז הוא נוסע לבית חולים. תלמד זכויות כל אחד על השני, תשמע על הזכות. פירוש הדבר, אתה דיין, הרי אתה רואה כל הזמן דברים. אתה רואה במכולת אחד עושה ככה, ובירקות אחד עושה ככה, ומרפיך שיח הוא מתנהג, וזה, אתה כל הזמן שופט. אומרת התורה, בצדק תשפוט עמיתך, תשפוט אותו לטובה. גם אם הדברים לא מתקבלים לדעת, תשפוט אותו לטובה, זה מה שכתוב כאן. כותב הרש"ר הירש, בעצם יש כאן סתירה בתוך הדברים. לדיין שדן, אומרת התורה, אין לך שום היתר לסטות לכיוון אחד מה של השני. אין לדיין אלא מה שאין עברות. אתה רואה, אתה שומע עדים, מה ששמעת זה אתה פוסק. עיקוב הדין את ההר, אין חלוקה. הוא יוצא מכותלי בית המשפט, אומרת לו התורה, בצדק תשפוט עמיתך. פירוש דבר, בתוך בית משפט, עיקוב הדין את ההר. בתוך בית משפט, מה צריך לעשות? מה שהעדים אמרו, אין סימפתיה למישהו. הוא מסכן, הוא לא מסכן, אין לו כסף, יש לו כסף, תובע עשיר את העני, היה לך נזילה בתקרה, בבקשה, יש עכשיו קטם גדול למעלה, צריך להביא צבאי, בבקשה תשלם. זה בית של עשיר, זה הקיר שם עשוי, אני יודע, ממשהו, מגבס, עם כאלה מין, כל מיני פלורוסנטים משהו, וזה ניפח את הגבס, ונהיה שם, במקום פלורוסנט קטן, נהיה פלורוסנט של 4 מטר, ועכשיו אתה צריך להפיך את כל הקורניזה, כל מזה, להפוך את זה ולעשות חדש. 20,000 שקל. אני אומר, איך 20,000 שקל? מאיפה אני אביא לך את זה? אני, כל המשכורת שלי 8,000, אני לא גומר את החודש. מה, איפה אני אביא לך 20,000 שקל? אז בוא לבית הדין. הולך לבית הדין, הוא אומר, תשמע, הוא אני. הוא אומר, אין דבר כזה, חייב, תוציא פסק. רובן חייב לשימון 20,000 שקל. מה אכפת לך שהוא עשיר והוא אני? אתה לא מעניין לך שום דבר. אתה יודע שהוא מסכן והוא עשיר. אתה חייב לפסוק את הדין, אל תתחשב בעני ועשיר. מה שר, שמעת עדויות. יש עדות, אינסטילטור אמר שהנזילה ממנו, הביא עוד אינסטילטור, גם הוא אמר ממנו, בבקשה, תחתום את הדין שלו, בלי שום משחקים. אלה הדברים שכתובים כאן. אומר הרש"ר הירש, בעצם יש לך סתירה. אתה בבית משפט, עיקוב הדין את ההר, אין את דיין, אבל אתה יוצא החוצה, אתה צריך להחליף את המשקפיים. לדון אותו לקו זכות. זה המידה שלך. כי בתוך בית משפט אין רחמים על אף אחד, כל אחד צריך לעשות את מה שהוא חייב ולא שום דבר אחר. בא הספר חוץ של חסד ואומר דבר מעניין מאוד, כתוב על דוד המלך, שדוד המלך היה פוסק, ואם הוא היה מחייב מעני, הוא היה אומר לו צריך לשלם 20,000 שקל. מה היה עושה דוד המלך? היה הולך לעני אחרי הדיון, נותן לו 20,000 שקל, אומר כך, שלם לו. היה עושה צדקה, פוסק את הדין, ואחר כך היה הולך לעני, אומר, שמע, אין לך כסף, נכון? שמעתי, אתה הבאת תלושים, אתה מרוויח רק 8,000 שקל. נו, איך אפשר לחייב אותך? אתה אפשר לחייב אותך. אפשר לחייב אותו, 50 שקל. 50 שקל, 20,000 שקל, זה ברכה על אריכות ימים. בעזרת ימים, הוא יזכה בעזרת השם, ודאי, אם הוא עכשיו בן 50, ודאי מובטח לו עד 100, בעזרת השם. נו, איך ישלם? בא דוד המלך, עושים מעטפה, אמר לו, כך, תשלם את זה שלא שיהיה חייב, אתה יודע, שלחזור לעולם הזה בחזרה, בגלל שלא שילמת את החובות, תן לו את 20,000 שקל. זה עשה דוד המלך. ומה הוא עשה? הוא עשה צדקה. עושה צדקה או משפט? עשה צדקה בתוך המשפט. כותב הספר חוץ של חסד, דע לך, שכל דיין צריך לעשות את זה, אם יש לו אפשרות. אם יש לו אפשרות, פסקת לעני, אבל תדאג שאני אשלם, כי אם הוא לא משלם, אז אני נשאר פתוח. אומר הספר חוץ של חסד, זה מה שכתוב כאן. אומרת התורה, לא תעשו עוול במשפט, לא תישא פני דל ולא תהדר פני גדול. פירוש דבר, אם יש דל, צריך לחייב אותו, צריך לחייב, לחייבים אותו.
בצדק תשפוט עמיתך, אבל מה תעשה? תלך אחר כך, חייבת אותו 5,000 שקל, תעשה גיוס של 5,000 שקל, תן לו שישלם. אז מה הציווי אחר כך? לא תלך רכיל בעמך. אומר הספר חוץ של חסד, יש איסור לעני לספר שאת הכסף לתשלום הוא קיבל מהשופט. למה? כי אחר כך כל הקומבינטורים יזמינו אחד לדין את השני, הוא יהיה עני והוא כביכול להשאיר, ודרך השופט יביא 10,000 שקל, וכל אחד לוקח 5 ועושה מזגן חדש. אומר, תשמע, אומרת התורה, קיבלת מהשופט, לא תלך רכיל בעמך, אל תספר את זה לאף אחד, שמור את זה לעצמך, אל תוציא את זה מהפה שלך. זה הציווי שלא תלך רכיל בעמך. עד כאן הדברים של הספר חוץ של חסד. טוב, לאחר שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת נוספת. רבותיי, כאשר מדובר בצדיק, אני לא נכנס לכל הפן ההלכתי של בצדק תשפוט עמיתך, יש איזה חופץ חיים בהרחבה גדולה, אני רק רוצה לעמוד על נקודה. כאשר אתה רואה צדיק, צדיק עושה מעשה שאין לך הסבר עליו. אין הסבר הגיוני. אין הסבר הגיוני לדבר הזה. אתה חייב ללמוד עליו זכות. גם אם אין שום היגיון. כי הגמרא אומרת, אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תראה רחב. למה? ודאי עשה תשובה. כך אומרת הגמרא. ודאי עשה תשובה. גם אם אתה רואה אותו עובר עבירה, בשעת העבירה אתה חייב ללמוד עליו זכות. חייב ללמוד זכות. רבותיי, אני רוצה להביא לכם דוגמה. אל תקחו את זה להלכה. אני רוצה להביא לכם דוגמה. אם אתם רואים יהודי, תלמיד חכם, כן? הולך בשבת, ואני מביא, שוב אני חוזר ואומר, אל תלמדו מזה בהלכה. רואים אותו בשבת, יושב במרפסת בבית שלו, מעשן סיגריה. סיגריה. לא דמה, לא פלסטיק. סיגריה, מוציא בועות עם עיגולים, לא אלקטרוני, חי. והוא שבת, לא מדבר אתכם דקה אחרי הצפצוף. שבת האשכרה בצהריים אחרי הצ'ונט. 2 בצהריים. מה אתה אומר עליו? אתה הולך, מה אתה אומר עליו? מה אתם אומרים? ראיתם אחד כזה? מה אתם עושים? האדם הזה חולה רחמנא ליצלן, וקיבל הוראת רופא כדי שהמחלה שלו לא תתאזר, והכדורים לא עוזרים, מותר לו לעשן סיגריה שנקראת קנאביס רפואי, ומאשרים אותו בשבת. דיברתי היום עם אחד שישן בשבת. ישן בשבת קנאביס רפואי. רק הוא לא עשה את זה במרפסת. הוא עשה את זה בבית חולים, נתנו לו קנאביס רפואי. והרב אמר לו, אתה לוקח את זה בשבת. אז אם אתה לוקח סיגריה, אתה רואה אותו במרפסת, אני אומר לך, הבחור מחוק. תשמע, קרה לו משהו. ראיתי אותו עם מלבורו. הוא כבר ראה את ההוא עם ה... מה שזה מלבורו? הוא כבר דמיין מלבורו. הוא כבר פיתח נוגדנים. ראית אותו מעשן, מה צריך לומר? ללמד עליו קו סחות. הוא לא סתם מעשן. אתה יכול להגיד מעשן? לא. תלמיד חכם, ראית אותו ברב, ודאי שזה נעשה ביתר. אם אתה לא מכיר אותו, אתה צריך לחשוד. אומרת הגמרא במסכת קלה, אחד בא אליך לבקר, אומרת הגמרא, לעולם יהיה בעיניך כליסטים. אחד בא לבקר אותך, דבר ראשון, תחביא את הארנק. מה שבטוח, בטוח, סגור את הארונות, אתה לא יודע מי זה. שלום, אפשר לעלות אליך לביקור? אומר, כן. בשביל מה? אומר, אני אדבר איתך. לפני שהוא עולה, אתה סוגר הכל. החדר ששם הכסף נמצא, אתה נועל אותו. הכל, זהו, סגור. צריך לדון לקו זכות. לדון לקו זכות, אתה אומר, לא אומר, תהיה טיפש. אם בא אליך אחד לבקר ואתה לא יודע מי הוא, דבר ראשון, תסגור הכל. תסגור הכל. אחר כך, אם היה כסף על השולחן והכסף נעלם, מה צריך לעשות אז? לדון לקו זכות, זה ודאי לא הוא. בטח הבת שלי לקחה לקנות במכולת, בטח הבן הלך לירקות, אף פעם אל תחשוד בו. לפני זה, אומרת המשנה, יהיה בן לך כליסטים. אחרי שקרה, חסר לך כסף, אל תאשים אותו. נעלם כסף. אולי הבן לקח, אולי הבת לקחה, תלמד לקו זכות. רשעים, אתה לא צריך לדון אותה לקו זכות. כך על פי הלכה. רבי נחמן מברסלב,
כותב בליקוטי מוהר"ן, חלק א' עמוד רפ"ב, שצריך לדון גם רשע לדון לקו זכות. ככה הוא כותב. למה? כותב רבי נחמן מברסלב, אני אקריא לכם קטע קטן. דע, כי צריך לדון את כל האדם לקו זכות, ואפילו מישהו רשע גמור, צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב, שבאותו מעט איננו רשע. ועל ידי זה שמוצא בו מעט טוב ודן אותו לקו זכות, על ידי זה מעלה אותו באמת לקו זכות. למה? ויוכל להשיב אותו בתשובה. וזהו שנאמר, ועוד מעט ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו. היינו, שהפסוק מזהיר לדון הכלי, הכל לקו זכות, ואף על פי שאתה רואה שהוא רשע גמור, אף על פי כן, צריך אתה לחפש ולבקש ולמצוא בו מעט טוב. ואם שם אינו רשע, כל אחד יש לו משהו שהוא טוב. מסופר על רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שהלך פעם בתשעה באב ברחוב עם השמשים שלו, וראה שאחד אוכל סנדוויץ' בכיכר, כיכר העיר. קיצור, אמר לו, רבי, ראית? תראה, תראה, תראה. תשב בו, שתיים אחרי צהריים, הבחור יושב בגינה, ואוכל סנדוויץ', השם ירחם. אמר להם, אני אומר לכם, הוא לא יודע שעכשיו תשעה באב. הוא בטוח, זה 14 ליוני. אומר החבר, הוא יודע שתשעה באב. זה 14 ליוני, הוא יודע תשעה באב. הוא לא יודע, הוא יודע. ואפילו הוא יודע, הוא חולה. והתירו לו לאכול. רבי, איזה חולה. היום הוא סחב 4 מקררים לקומה רביעית. איזה חולה. מי שחולה יכול לתקום מקררים? מה קרה לך? בריון כמו הפרסומת של רב בריח. מה קרה לך? לא חולה, בריא כמו שור. טוב, אז ניגש לשאל אותו. עובר לידו ליצחק מברדיץ' שאומר, רב יהודי, מה שלומך רב יהודי? אומר, ברוך השם רבי, מה שלום הרבי? ברוך השם, איך הרבי צם? לא רע, הוא אומר לו. ברוך השם. מה כבודו? אני רואה, כבודו אוכל, בטח לא יודע שתשעה באב. הוא אומר, בטח לא יודע שתשעה באב. שאלתי אותך איך אתה צם, אני יודע שתשעה באב. אני יכול להגיד לך אפילו כמה שנים עבר מהחורבן. גם זה אני יכול להגיד לך. הוא אומר, אתה יודע שתשעה באב? כן, בטח אתה לא מרגיש טוב, לכן אתה אוכל. מה פתאום מרגיש כמו שור, הוא אומר, שור הבר. העליתי היום 4 מקררים לקומה רביעית, יש שם תערוכה למעלה. ברוך השם, בריא כמו שור. אז למה אכלת? הוא אומר, כי אני רעב. מרים לב רבי יצחק מברדיצ'וב את עיניו למרום, ריבונו שלום, ראית? אוכל ויודע שתשעה באב. אוכל ובריא, אבל את האמת הוא אומר. פירוש הדבר שמה? במשהו אחד שהוא מצא בו טוב, זה מה שאומר רבי נחמן. אתה מוצא משהו טוב, תגיד על זה. כי אף על פי שהוא רשע, איך אפשר שאין בו מעט טוב עד די משהו? מידה אחת, לפחות אמת הוא עושה. והוא אומר על ידי כך, שהוא עושה מצווה או מעשה טוב, על ידי זה שאתה משבח אותו על המעשה טוב הזה, אז מה קורה? התבוננת, כותב הפסוק, ועוד מעט ואין רשע. אם מצאת איזה מצווה אחת שאין בו רשע, והתבוננת על מקומו, איזו תגיע למקום שלו, איפה שהוא נמצא, ובוא נראה אותך עומד בניסיונות שלו. ואיננו, על ידי זה, אתה תאבד אותו מעבירות שלו, ותחזיר אותו בתשובה. זה מה שכתוב כאן, כך אומר רבי נחמן. טוב, עד כאן הדברים. מלבד מה שהגמרא אומרת במסכת שבועות, יש לנו את המשנה במסכת אבות. רבי יהושע בן פרחיה וניתאי ארבלי קיבלו מהם, יהושע בן פרחיה אומר, עשה לך רב, וקנה לך חבר, ודן את כל האדם לקו זכות. רבותיי, מה הקשר בין אחד לשני? התשובה פשוטה. אם אתה רוצה חבר, אתה חייב לדון אותו לקו זכות. כי אם אדם כל הזמן יש לו ביקורת, אף אחד לא יהיה חבר שלו. אתה רוצה לקנות חבר? לקנות חבר זה רק אם אתה מלמד לו, אתה רואה משהו, דבר איתו, תמצא בו משהו טוב, הוא יהיה חבר שלך. אם כל דבר תעיר לו, לא יהיה לך חברים. לא יהיה לך חברים. הדרך לרכוש חברים, תראה בו את הטוב, גם אתה רואה בו את הרע, אתה יכול להשתמש באיזה נוסח, בלי לפגוע בו. עד כאן הדברים. כותב החופץ חיים בשער התבונה פרק ד', והעניין של קו זכות הוא בין אם אדם יש לו מה לומר, או בין אם אדם אין לו מה לומר. אומר החופץ חיים, כל אדם יכול למצוא צד זכות בכל דבר. או שעשה את הדבר בשגגה, או שלא ידע את חומרת המעשה, או שלא ידע עד כמה המעשה הזה נורא, או שהפרט שסיפרו לך חסר בו העיקר מן הספר. אתה רוצה למצוא זכויות? ודאי שזה טוב. אתה יכול למצוא בכל דבר למצוא זכות. שמעת שהוא עשה ככה וככה? מי אמר שהוא ידע שזה אסור? אולי הוא לא ידע שזה אסור? הוא ידע שזה אסור, הוא חשב שזה רק מדרבונון? הוא לא ידע שזה רייסה? הוא לא ידע שזה קורס? הוא לא ידע, תלמד עליו זכות.
וזה המטרה שאומר חפץ חיים. מה קורה על ידי זה? אומרת התורה, בצדק תשפוט עמיתך. מה ההמשך של זה? לא תלך אכיל בעמך. אז למה לא תלך אכיל בעמך? כי אם אתה בצדק תשפוט עמיתך. אם אתה תלמד על השני זכות, לא יהיה לך מה לומר אכיל. מתי יש לך מה לומר אכיל? מתי? כאשר אתה מלמד אותו לקו חובה. אבל אם תלמד על הזכות, אז אין לך מה ללכת אכיל. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אם אלה הדברים, אומר חפץ חיים, בוא נלמד את הגמרא. חפץ חיים מביא את הגמרא מפורסמת מאוד, מסכת שבת קכ"ז. גמרא מאוד מאוד מפורסמת, רבותיי. הגמרא, עסקנו בה בעבר, ואני רוצה עכשיו לבוא מפן אחר, בסייעתא דשמיא. אומרת הגמרא, הדן את חברו לכף זכות, מן השמיים ידון אותו לכף זכות. הדן את חברו, אדם שדן את החבר שלו לכף זכות, גם מהשמיים ידון אותו לכף זכות. כך הוא מביאה הגמרא במסכת שבת קכ"ז. רבותיי, הגמרא הזאת ודאי צריכה ביור. מה זה הדן את חברו לכף זכות, דנים אותו לזכות. בשמיים אין לדון לכף זכות. בשמיים, מה שנגזר, מה שעשית, אני יכול להגיד, אני אעמד לך לכף זכות. בשמיים, טוב, מדברים על זה, כל המפרשים, הבן יהוידע, מרשו, כולם מדברים על זה, נשאיר את זה כרגע בצד. מביאה הגמרא שלושה סיפורים. שלושה סיפורים, אחד עם שם. מעשה ברב יהושע. מעשה אחד מופיע, מעשה בחסיד אחד. אם זה חסיד, מי זה? רבי יהודה ברבי לאי, רבי יהודה בן בבא. ומעשה אחד בלי שמות. אז אם יש שמות, ודאי שתדון אותו לכף זכות. רבי יהושע, אמרת, ראית תלמיד חכם שעשה משהו משונה, חייב לדון אותו לזכות. מעשה בחסיד אחד, גם תלמיד חכם, או רבי יהודה ברבי לאי, ודאי שתדון אותו לזכות. במעשה הראשון, בגמרא לא מופיעים השמות שלהם. בגמרא אין שמות. מה כתוב בגמרא? מעשה באדם אחד מן הגליל, שירד לעבוד אצל אדם אחד בדרום. אין שמות. הגמרא לא מביאה שום שם. אדם מן הגליל ירד לעבוד בדרום. אין שמות לשום דבר. אב סגר איתו חוזה לשלוש שנים. כך הוא חזר איתו. אמר מרוטנברג כותב שאזכור לאדם להזכיר את עצמו לעבודה יותר משלוש שנים. כך כותב אמר מרוטנברג. אדם סוגר לשלוש שנים, באופן אוטומטי משתפרים תנאי המחיה. למה? הוא סוגר עסקה, הוא יודע שהוא יעבוד איתו שלוש שנים, יש לו רוגע, יש לו שקט, הוא לא יברח, ומקבלים שכר יותר גבוה. טוב. מעשה בן אדם שירד מן הגליל, הזכיר את עצמו לשלוש שנים. ערב יום הכיפורים, עבד אותו בנאמנות, לא היה לבעל הבית עליו שום תלונה. עבד אותו בנאמנות, ערב יום הכיפורים אומר לו השכיר, תן לי שכרי ואלך ואזון את אשתי ואת בניי. תן לי בבקשה את הכסף, סגרו 10,000 שקל בחודש. במהלך 4-3 שנים הסתבר לו סכום של 400,000 שקל, יש 37 חודשים, פלוס ביגוד, פלוס הנהלה, פלוס אני יודע מה נותנים, פנסיה מקפת, רפק הקפת, אני לא יודע מה, נותנים שם כל מיני דברים, סוגרים 400,000 שקל. הוא מחכה שיהיה לו בוכת 400,000 שקל, מחכה, הוא בא ערב יום כיפור, אומר לבעל הבית שלו, לא ערב יום כיפור ממש, הכוונה, בין כסה לעשור, תן לי בבקשה את הכסף. אין לי כסף! אין לי כסף! מה, מה, מה? הוא אומר, אין לי כסף. א' י' נ' סופית, ל' י' ח' ס' פ' סופית. אין לי כסף. מה זאת אומרת, אין לך כסף? כל חודש שמת בצד הכסף, איפה הכסף? אין כסף, מה אתה שואל? אין כרגע כסף. טוב? הוא אומר, בבקשה, יש לך פרות. יש לך 5,000 פרות שם. תן לי פרה. הוא אומר, אין לי פרות. אז תן לי פירות. יש לך פה 100 דונם מטעים של שסק, ועוד 100 מדענים מפרסקים. בבקשה, תן לי. הוא אומר, אין לי פירות. אז תן לי קרקע, תיתן לי דונם, תמן דונם שלי, אני אמכור אותו. כמה שווה דונם חקלאי? 5,000 שקל, 10,000 שקל, 10,000 דולר. תן לי, אני אמכור. יפה מאוד, אין לי קרקעות. תן לי קרים וקסתות. תן לי בבקשה סמיכה, תן לי בבקשה קרית. בבקשה, אני אמכור את זה, יקבל כמה שווה סמיכה וקרית? 500 שקל, בבקשה. אמכור אותה, פחות יהיה לי, אני אקח טקסי לגליל, לפחות במקום לקחת טרמפים על חמורים, ניקח איזה טרקטורון שיקח אותי הביתה. נו, בראבו. אמר, אין לי קרים וקסתות. הלך הביתה בפחי נפש. ערב יום כיפור. רבותיי, ערב יום כיפור הוא מגיע הביתה, הוא רואה על הדלת תמונה, מזוודה גדולה, שצילרו לילדים שלו, מתוך הוא נשפך פליימוביל, איזה שלים קופסאות. אשתו צעירה לו גם שרשרת, ברוך השם, ברוך הבא עם שרשרת מילים מסביב, וגם, ברוך השם, גם שעון מזהב, היא סדרה לו. בקבלת פנים, אבא, ברוך הבא, מה השאלים חרסים, מה אבא מחכה, הילדים מחכים לאבא בשביל מה? בשביל הממתקים קצת, שקבל מתנות.
הוא נכנס הביתה, שולם עליכם, ברוך השם, כולם מתנפלים עליו, והוא עם תצא הכל, יש לו תיק קטן, עם תפילין מאחורה, אבא, איפה? שלוש שנים, לא? אל תדאגו ילדים, זה יגיע עם אמזון. מה, מה? יש חברה, היא עושה הובלות. יבוא עם אמזון. טוב, בסדר. הרבנית, קבלת אותו, בעלי, שלוש שנים, איך התגעגענו, ברוך השם. לא הבאת לי משהו? אמזון, ברוך השם. טוב, לא יודעים מה זה אמזון, מקווים שזה משהו, איזה מסעית גולה אולי, סמי טריילר, אמור להגיע. טוב, בקיצור, מחכים, מחכים. מחרת בבוקר, אומר הבעל לאשתו, צריך להביא, אני רואה מקרר ריק, תביא. מה שתביא? אנחנו חייבים מהמכולת 54 אלף שקל. אמרתי לו, שאתה חוזר היום, אתה מביא את הכסף. הוא אומר, אתה רוצה משהו מהמכולת? תזמין באמזון. אין כסף. אין כסף, אין מזון. באמזון אין מזון. זהו. הלאה, הולך לבית הכנסת ערב יום כיפור, למה לאכול? הולך לבית הכנסת ערב יום כיפור, מתפלל, ארבע מינים, הוא צריך לקחת מישהו אחר, אין לו כסף. לוקח ארבע מינים מישהו אחר, יושב בסוכה, ושמחת בחגיך. לאחר הרגל, נגמר החג, מגיע בעל הבית עם שלושה חמורים, אחד שמאכל, אחד של משתה, אחד מיני מגדים, נכנס לפועל שלו, אומר, אוי, ידידי היוקו, מתחבקים, ברוך השם, יופי. לאחר שאכלו ושתו, אל תשאלו אותי אם זה ריביס או לא, מה אתה מביא לו? ריביס, מה אתה נותן לו יותר? אז כתוב שאפשר לתבוע כסף, אם אתה מחזיק אצלך כסף בכספת, אני יכול לטעון שבזמן הזה שזה היה בכספת, יכלתי להרוויח על זה. אם היית משלם בזמן, אתה לא עושה שום דבר. משכת את זה חודש, עזבתי בערב יום כיפור, הגעת בחודש כסלו, אומר, יכלתי מנתם לעשות ביזנס. אז זה שאלה, טוב, שאלה אחת, אתה מסופר, לא ניכנס כרגע לדיונים. בראבו. בקיצור, לאחר שאכלו ושתו, אומרת הגמרא, נתן לו שכרו. באו לשם, יושבים בחוץ מהזאב, ברוך השם, פרגולה בחוץ, הוא גר בגליל. יושבים בפרגולה בחוץ, תגיד, אדון פועל, איפה התפללת הכיפור? איפה התפללת? אומר, שחרית פה, הלכת לשמוע את הפייטן וענונו. אומר, כן, נכון, איך ידעת? שמעתי בגליל, יש פייטן חזק מאוד, בן פורת יוסף. איזה ארבעה מינים לקחת, מרוקאי או תימני? לך תספר לו שיום אחד היה לו מרוקאי, יום אחד תימני, יום אחד אשכנזי, אין לו כסף בכלל. לקח את סיבוב, או יוקר. מדברים, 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 לאחר שגומרים לדבר, הוא מוציא לו את החבילה עם הכסף. תגידו לי, כמה אפשר למתוח עצבים של בן אדם? צריכים להסביר לי? באת כבר בשעה טובה, הגעת. תפוס את החבילה, תגיד לו, רבנו, קח בבקשה, הנה הכסף. קודם כל מדברים. מה נשמע? איך היה בכיפור? מה? אני לא יודע איך הוא ענה לו בכלל. תגיד, מה אתה עושה צחוק מעבודה? הבאת כסף? הבאת כסף, אני אגיד לך איפה הייתי בכיפור? ומה עשיתי ואיזה עבירות מניתי גם. תביא הכסף דבר ראשון. שום דבר, אוכלים ושותים, הבן אדם רגוע. הכל בסדר. נתן לו הכסף, ברוך השם ותבוא הרווחה. שואל אותו הבעל הבית, תגיד, שמעת לך שאין לי כסף, מה חשדת אני? מה חשדת אותי? אמרתי שמא פרקמטיה בזול הזדמנה לך. בטח בא איזה בדואי, רצה למכור 3,000 כבשים, הוא רצה עסקת מזומן. איפה יש לך מזומן? ערב יום כיפור, הבנקים סגורים. איפה יש מזומן? הוצאת מהקרון, נתת לו. יפה, אומר לו, איזה יופי. תגיד, שאמרת לך שאין לי פרות, ויש לך שם 5,000 פרות, מה חשדת? הוא אומר, חשדתי רק דבר אחד, אולי עסקית עסקה עם תנובה, וסגרת איתם שהחלב הולך חצי-חצי, אתה. איזה יופי, בעבור. אז לכן, אתה לא יכול לתת לי פרה. יפה. שאמרת לך, תן לי פירות, אמרתי, שמה אתה לא מוציא מתחת ידך משהו שהוא לא מאוסר. נו, אז תעשר. תעשר, כמה זמן לוקח לעשר? 4 דקות, מה הסיפור שלך לעשר? מה הסיפור? לא! בסדר, הוא לא מאשר. טוב, הלאה. שאמר לך, תן לי קרקע. לא, חשבתי אולי החקרת את הכל. החקרת את הכל למישהו, והוא עובד בקרקעות שלך, בפירות. יפה מאוד. שאמר לך, אין לי קרים קסתות, ואמר לך, אין לי, במה חשדת אני? אמרתי, שמה נתת את כל הכסף שלך לצדקה. ערב כיפור. פרות אין לך, פירות אין לך, קרקע אין לך, כסף אין לך. מגיע, הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים את רוע הגזרה. איך אתה ניגש יום כיפור בלי צדקה? התקשרת 1-800-394-747. קופת העיר שלום. שלום, רציתי לומר, יש לי פה קרים וקסתות של 12 מיליון נפשות. בואו תיקחו בבקשה לעניי ישראל, עכשיו, נאו, על המקום.
כך אמרתי לעצמי. אמר לו, עבודה כך היה, נשבע לך כך היה. מה קרה? ערב יום כיפור היה לי ויכוח עם הבן שלי. מה הוויכוח עם הבן שלי? הבן שלי אמר, הוא לא הולך ללמוד יותר. זהו. הכריז הפגנה. למה הוא לא הולך ללמוד? יש לו אבא, ברוך השם, עשיר עצום, יש לו 1,000 דונם, ברוך השם, של פירות, יש לו 5,000 ראשי בקר, ברוך השם, אדם עשיר מופלג. מה? אני צריך ללכת לעבוד? ברוך השם, אבא שלי עובד, יש כרטיס אשראי, פלטינום יום, איך קוראים לזה? פלטיניום, עובר כל דבר, לא עוצר בשום מקום, לא מצפצף ב-5,000 שקל, 10,000 שקל, אותה עושה ככה, אפילו מרצדס עובר. אז למה צריך לעבוד? אבא שלי עבד, אני צריך ללמוד. מה קרה? הוא ברוך השם, עשה מספיק כסף, יש לי ולאחים שלי הכל טוב. אמרתי לו, מותק, אם אתה לא הולך ללמוד, אני נותן את כל הכסף שלי לצדקה. כל הדונמים, כל הפרות, כל הפירות, הכל לצדקה, כלום לא יישאר. ואני הולך לעבוד באגד. 12,000 שקל תקבל משכורת, ואתה תאכל מהיום סנדוויץ', סנדוויץ', עם גבינה, ממרח דק. זה מה שאתה תאכל. נגמר הוויזה שעוברת ככה. אין ויזות יותר, תביא הכל. לא תהיה לך ברירה, צריך לעבוד. אם לא תלך ללמוד, אתה פשוט תצטרך ללכת לעבוד קשה. לך ללמוד, אני ממשיך לתת לך כסף. לא תלמד, סגרתי הברז. כשאמרתי לו את זה, אמרתי, עכשיו אני נודר את כל רכושי לצדקה. וכשבאתי אצל חבריי בדרום, התירו לי את הנדר. לא, זה הסיפור. ואתה, כשם שדנתני לזכות, המקום ידין אותך לזכות. כך מופיע עכשיו בגמרא, יש שם עוד שני סיפורים. אנחנו נעצור בסיפור הזה. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. רבותיי, למה? למה? לא ניגש הבעל הבית לעובד בערב יום כיפור שהוא ביקש את הכסף. אחי, אני כרגע בקשיי נזילות. יש דבר כזה שנקרא קשיי נזילות. אתם יודעים זה קשיי נזילות? יש לו רכוש, יש לו ממון, אבל הוא לא יכול לממש את זה. כרגע לא יכול לממש. אם יש שיקול על הבנק, זה בסדר? יש שיקול? שמעתם פעמים הבנק שם את היד שלו? מס הכנסה שם את היד שלו? מס רכוש, עירייה? נכון? יש פעמים את הבעל חמרים, טק! שם חשבון, לא? מה קרה? לא שילדת כנס לעירייה, סגרו לך שם 5,000 שקל. מה, באמת? כן, לך לעירייה, תסדר את זה, נשחרר את זה. יפה מאוד. יש כסף, אבל הוא סגור, אתה לא יכול להוציא, מה אתה יכול לעשות? סגור הכסף. רבו. רבותיי, למה הוא לא ניגש אליו? אמר לו, אדם יקר, עבדתי 3 שנים במסירות נפש, אני רוצה לומר לך, ברגע זה אני נמצא בקשיים. כרגע תיגש אליו, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, 5 פעמים אין לי. במקום 5 פעמים אין לי, תגיד, יש לי, ואני בקשיים. הבחור לא הולך הביתה בדיכאון, הולך הביתה פרחי נפש. תגיד לו, אחי היקר, אני כרגע בקשיים, מה אני יכול לעשות? אתן לך, אני לא בורח משום דבר, לא בורח מאחריות. אני אסיר את החסם, קרה לי משהו, תקלה עם הבן שלי, אני אלך לדיינים, בעזרת השם סתדר את זה. הבן אדם הולך הביתה, אשתו שואלת איפה הכסף, הוא אומר אמזון, בשביל מה אמזון? יבוא בעזרת השם, כרגע יש קשיים, אל תדאגי, קח אותך אחרי זה, קח אותך לבורסה, נקנה לך תכשיטים יפים, גם תרשרת וגם תכשיטים וגם פנינים, מה שאת רוצה, הכל טוב. למה לא לדבר? למה הבן אדם מותח לו את העצבים? למה הוא עושה את זה? בשביל מה? ערב יום כיפור, למתוח למישהו את העצבים? ככה שואל הספר שנקרא בשם שמן ראש, בפרשת שופטים. רבותיי, אין ספק, אין ספק, אני אומר לכם מראש, אין ספק שהבעל הבית של אותו פועל הוא צדיק גמור. צדיק גמור, כי אנחנו לא יודעים את השם שלו. הוא צדיק גמור. מאיפה אני יודע שהוא צדיק גמור? מסיבה פשוטה. הסיבה שאני אומר לכם שהוא צדיק גמור, כי הוא היה מוכן לחיות חיי עוני. הוא מוכן לחיות חיי עוני בשביל מה? מוכן לחיות חיי עוני כדי שהבן שלו ילך ללמוד תורה. כמה אנשים אתם מכירים שמוכנים לא לזכור מלמד? יש הרבה הורים מוכנים לזכור לילד שלהם אברך בבוקר ואברך אחרי צהריים ואברך בצהריים ולהביא לו הביתה פינת ליטוף, הכל בסדר. אבל הוא מוכן להיות עני מרוד, להתחיל להיות נהג אוטובוס כדי שהבן שלו ילמוד תורה? כמה אתם מכירים כאלה אנשים? כמה אתם מכירים? יקיר קרתא דבני ברק, יושבי קרתא דהדין. בבקשה, בני ברק. כמה אתם מכירים אנשים שמוכנים
לנשל את עצמם מרכוש, למכור את הכל, לתת את הכל לצדקה, ללכת לחיות חיי עוני כדי לאלץ את הבן שלך לשבת ללמוד תורה. כמה אתם מכירים פה? אני רואה כולם מרימו אצבעות. פה אחד. אחד! אומר המדרש. אחד היה כזה. אחד היה כזה. על הפסוק מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה. שיר השירים. מספר המדרש שרבי יוחנן הלך עם רב חיה מטבריה לציפורי. הולכים בדרך מטבריה לציפורי, הדן חקלא דדיו, השדה הזה שלי, היה שלי. ואיפה זה? מכרתי אותו, בשביל ללמוד תורה. הדן קרמא דדיו, הכרם הזה שלי, מכרתי אותו כדי ללמוד תורה. הדן בזית שלי, אז התא הזה של הזיתים היה שלי, מכרתי אותו כדי ללמוד תורה. מה נשאר לך, שואל אותו רב חיה? כלום. פרץ רבי חיה בבכי. אמר לו, מה אתה בוכה? מה, גנבתי לך משהו, מה אתה בוכה? אמר לו, אני בוכה שלא השארת שום דבר לימי זקנה. עכשיו אתה, מה יהיה בית הזה זקה? צריך כסף. מה זה כסף? אז לא היה ביטוח לאומי, קנציה וקרן זקנה. אין, מה תשכנע אותי לזקן? אמר לו, כלום קטנה בעיניך מה שעשיתי? מכרתי דבר שנברא בשישה ימים, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, ומכרתי את זה כדי ללמוד תורה שניתנה ב-40 יום, קטנה בעיניך. מכרתי את הכל בשביל ללמוד תורה. נשארתי אני מרוד, אז מה? אומרים חז"ל, כאשר נפטר רבי יוחנן, היה הדור שלו קורא עליו, אם ייתן איש את כל הון ביתו, באהבה שאהב רבי יוחנן את התורה, בוז יבוזו לו. כמה אנשים מוכנים להתנתק מהרכוש שלהם בשביל ללמוד תורה? כמה אנשים אתם מכירים? רבי יוחנן, אותו פה, אותו בעל הבית מן הדרום, שמוכן להתנקות מכל הרכוש שלו, רק שהבן שלו ילמד תורה. רבותיי, מה כתוב כאן? אני רוצה ללמוד יסוד אחד שאומר השמן ראש, והשמן ראש אומר יסוד. אומר השמן ראש פרשת שופטים. חז"ל הקדושים מתחילים את הסוגיה, דן את חברו לכף זכות, מן השמיים ידון אותו לכף זכות. כך מופיע בתחילת הגמרא, זה תחילת הסוגיה. אומר הספר שמן ראש שאלה יפהפייה, מעשה באדם אחד שירד לעבוד אצל אדם מן הדרום, ועבד אצלו 3 שנים, כגון שהגיע ערב יום כיפור, אמר תן לי אני הולך הביתה. למה הגמרא צריכה לספר שזה היה בערב יום כיפור? מה אכפת לך מתי בערב יום כיפור, ערב ט"ו בשבט, ערב תשעה, מה אכפת לך מתי זה היה? עבד 3 שנים, כיוון שהגיע ללכת הביתה, אמר תן הכסף. למה צריך לספר לנו שזה היה בערב יום כיפור? מה מונח במטרה הזאת? כך שואל הספר שמן ראש. כמובן שהדברים מעניינים. אומר הספר שמן ראש, ידע בעל הבית, ידע בעל הבית, שהפועל שלו מושלם במידות שבין אדם לחברו. מושלם, הכיר אותו 3 שנים. 3 שנים אתה לומד להכיר בן אדם. הוא ידע שהאדם הזה מושלם בבן אדם לחברו. הוא רצה לזכות אותו במתנה מעין כמותה. אני רוצה לשאול אתכם, אם יש לכם אפשרות להשיג עכשיו מחילת אבונות לכל האבונות שלכם, מחילת אבונות, יש למישהו מחר שיכול לסדר לכם בשמיים מחילת אבונות. כמה אתם מוכנים לשלם על זה? כמה? 1,000 שקל? הכל. אתה מוכן לתת גם את הבית שלך בשביל זה? רק אם אשתך מרשה. אתה נותן הכל! הכל אתה נותן, אתה לא משאיר כלום. למה? מחילת עוונות. הדן את חברו לקו זכות, מן השמיים דנים אותו. לא מן השמיים. המקום ידין אותך לזכות. המקום ידין אותך לזכות. הקדוש ברוך הוא. הבטחה של חז"ל, אדן את חברו לקו זכות, המקום ידין אותך לקו זכות. הבטחה של הקדוש ברוך הוא, הבטחה של חז"ל, ללמד אותנו בה כתוב. רבותיי, פילי פלאות. אומר הספר שמן ראש, 5 פעמים הוא אמר לו אין לי, כסף אין לי, פרות אין לי, פירות אין לי, קרקעות אין לי, אין לי גם כרים וקצתות, הכל הוא אמר אין לי. 5 פעמים הוא לימד עליו זכות, חיפש מתחת לאדמה זכויות.
אומרת הגמרא, הוא לא היה עושה את זה אם זה לא ערב יום כיפור. בערב יום כיפור מעשה באדם אחד, הגיע ערב יום כיפור, אמר בוא נעשה לו תרגיל. אני יכול להגיד לו, כרגע הסתבכתי. אם הייתי אומר לו כרגע הסתבכתי, לא הייתה לו הזדמנות לומר לי, לדון אותי לקו זכות. ומסכן הסתבר, הוא אומר, בעזרת השם שיהיה לך כתיבה וחתימה טובה, בספרם של צדיקים גמורים, תזכה להיפטר מכל הצרות שלך והכסף יחזור אליך, ושלום על ישראל. 5 פעמים הוא נתן לו, לומר אין לי ואין לי ואין לי, בשביל מה? עוד זכות, עוד זכות, עוד זכות, להביא אותו למחילת עוונות. רעיון נשגב של הספר שמן ראש. רבותיי, אני רוצה ללכת הלאה באותו קו. אחרי שלמדנו מה זה קו זכות, אני רוצה ברשותכם ללכת עוד נקודה אחת. הגמרא לא כותבת מי זה היה. בשאילתות, דרב שאילתו דרב החי גוהן, שם כתוב מי זה היה. הבעל הבית קוראים לו רב לזר בן הורקנוס, והפועל קוראים לו רב עקיבא בן יוסף. רבותיי, אני לא נכנס לבעל הבית לעזר בן הורקנוס. יש הרבה שאלות על הדבר הזה. רב אליעזר בן הורקנוס אומר שאסור לאדם להקדיש את כל רכושו. ואם הקדיש, יכול להיות שהוא בכלל לא יכול לבטל את זה. אז איך הוא עשה את זה? הרבה שאלות יש. חוץ מזה, שאם תאמר שהכוונה ברב אליעזר בן הורקנוס שהיה עוד בור ועם הארץ, שהיה בור ועם הארץ, כמו שהוא מביא בעצמו, בגיל 28 הוא לא ידע קריאת שמע, אז לא היה לו בנים. הוא היה רווק. אז איך הוא אומר, הדרת את הבן שלו הורקנוס? כמה שאלות יש על זה? כרגע נעזוב, תשובות יש. רבותיי, זה ודאי שהפועל היה רבי עקיבא, אין ספק. רבי עקיבא היה פועל, היה מה שכתוב בשאילתות. מזה התפרסם שמו בעולם, רבי עקיבא צנוע ומעלי. מה זה צנוע ומעלי? אדם מיוחד במידות טובות, זה רבי עקיבא. מיוחד במידות טובות, צנוע ומעלי. רבי עקיבא הנשוי עם אישה בגליל, ממנה היה ילדים רבי יהושע בן קורחה ובן שלה. ורבי עקיבא אשתו נפטרה, לא עלינו ולא על אף אחד מישראל. אשתו נפטרה, הוא נאלץ לפרנס את הילדים שלו. הלך לחפש עבודה ומצא עבודה אצל קל בסבוע. זהו? קל בסבוע, שיר עצום, יש לו צון, הלך לעבוד. הבת שלו רחל ראתה. הבת שלו רחל ראתה. את רבי עקיבא אמר, זה הבן אדם עם הסיפור שחמש פעמים למדת בעל הבית לקו זכות? אמר, כן. אני רוצה להתחתן איתו. רבי עקיבא היה בור ועם הארץ, לא ידע קרוא וכתוב. אבל היה רבי עקיבא. מיוחד במידות טובות, למרות שאמר, מי ייתן לי תלמיד חכם, ואנשכנו כחמור. הוא חשב שתלמידי חכמים מסתררים על עמי הארצות. כך אמר. הלכה והתחתנה איתו. השבוע הייתי ברחובות. ניגש על יהודי, שאל אותי שאלה, תגיד רבי עקיבא, שמר שבת או לא? רבי עקיבא, הניח תפילין או לא? אמרת לו, בטח, מה השאלה? מה השאלה, מה קרה? לא, אומר, אני שואל, אני מתעניין. אמרת לו, בטח, מה קרה לך אתה? היה בור ועם הארץ, אבל הניח תפילין, מה קרה לך? רבי עקיבא, מה? הוא גר צדק, בן גרים, שמר תורה, אבל מה לעשות? לא ידע כוח טוב, מה תעשה? חצר כאלה? טוב. אמר, סליחה שאני שואל, כבוד הרב, רציתי לשאול. למה קל בסבוע זרק אותה, כיוון שהתחתנה עם רבי עקיבא? רבי עקיבא לא היה פושטק. אז למה הוא לא רצה אותה? רבי עקיבא, אדם טוב, מידות טובות, רואה צון, מה קרה? למה הוא זרק אותה? התחתנה איתו, לך עם הבית, זרק אותה, הדיר אותה מחסים, לא תהנו ממנה, זרק אותה מהבית. למה? אתה מדבר על אחד, שומר תורה ומצוות, לא יודע ללמוד. חסר אנשים כאלה בעולם? שומרי תורה ומצוות, אנשים טובים, אנשים טובים, הם לא יודעים לקרוא וכתוב, או לא יודעים לקרוא, לא יודעים להבין גמרא, יושבים בשיעור, מתקשרים מלאכי השרת, אבל אנשים טובים. מה קרה? מה קרה? מה מוזר כתוב מהבית? ברגע הראשון, תפסתי את עצמי, אומר, שאלה כזאת לא שמעתי. אמרת, נו, יש לך תשובה? אומר, בטח יש לי תשובה. איזה נס שרבי עקיבא זרק, שקל בסבוע זרק את הבת שלו מהבית. למה? ומה מכניס אותו הביתה? הוא היה נותן לו לפתוח חנות גרעינים. לא היה לנו רבי עקיבא, תנא. היה רבי עקיבא, היה לו חנות פיצוחים. פיצוחי עקיבא. איזה נס
שהוא זרק אותה מהבית. ואז היא אמרה, תלך ללמוד, ואתה תהיה רבי עקיבא הגדול. נס משמיים שהוא נזרק מהבית. פלא מופלא. רבותיי, בואו נלך הלאה. רבי עקיבא התחתנו ברבנות, הוא ורחל. איפה הם גרו? בתוך מדבן, באסם של קש. יופי, אסם של קש. גרו באסם של קש. מה קרה? אומרת הגמרא, יום אחד, דופק מישהו בדלת. שלום, אני צריך קש. מה אתה צריך קש? הוא אומר, נולד לי בן זכר, צריך קש, בוא לשים אותו. נו, רבי עקיבא לוקח שקית של יש, מכניס בתוכו את כל הקש, נותן לו בבקשה, מזל טוב, שיהיה לך מזל טוב. בראבו, אומר לאשתו, והם להם אפילו קש, ברוך השם. רבותיי, היום היה עובר, ילד, אתה שם אותו על קש? מגיע משרד הבריאות עם משרד הרווחה, לוקחים לך את הילד. משכיב ילדים על קש, היום יש תקן, 7 סנטימטר מזרון, מגן ראש 4 סנטימטר, תמונות של רבנים מסביב, כי אם הלכה ושווה לך, אם אתה שומר אותו, אם לא, יש לך תמונות של קופים. כל אחד והיו עיניך רואות את המורך שלו. ברוך השם. רבנים, ברוך השם, ברוך השם, היו עיניך רואות את מורך, בראבו. על קש! כן, על קש. שם אותו על קש, רבי עקיבא איפה התחיל לישון? על הרצפה. אין יותר, קש יושן על הרצפה. שואל הרב גלינסקי בספר שלו, שואל, תגיד, רבי עקיבא? מגיע אליו אליהו נביא, אומר תוספות, שאותו אדם היה אליהו נביא. מגיע אליו לקחת קש? אליהו נביא זה מלאך שנותן, זה לא מלאך שלוקח. כך הוא שואל. רבותיי, בא הספר שם דרך, הוא אומר יסוד נפלא, ואני רוצה אולי להקדים את הדרך, ספר שנקרא מנורת המאור לרבי יצחק אבוהב. אומר רבי יצחק אבוהב דבר פלא. אומר רבי יצחק אבוהב, יש גמרא שמופיעה במסכת תענית דף כ"א, אומרת הגמרא. אבא אומנה היה מקבל דש משמיים כל יום. אבא היה מקבל דש משמיים פעם בשבוע. רוב היה מקבל פעם בשנה ערב יום כיפור. אביי קיבל חלישות הדעת, אבא אומנה מקבל דש משמיים כל יום, ואני האמורה אביי מקבל פעם בשבוע, חלש הדעתי! לא יודע להגיד לכם מה דש משמיים, אין לי מושג. אם מישהו קיבל, שיעדכן אותי. אני לא יודע מה זה. אני רק יודע שאביי קיבל חלישות הדעת מזה שאבא אומנה מקבל כל יום, אז אני מתאר לעצמי שזה משהו יוקרתי, משהו חשוב, דש משמיים, אה? אם אתה נוסע באיזה מקום, אתה פוגש מי שאומר, תמסור דש לגשתי. אתה מוסר לו דש, אומר, למה הוא לא מתקשר? למה הוא צריך להעביר את זה? קמצן. לא לך, אני אומר, קשר? תמסור דש. קשר, תגיד דש. לא, מה לעשות? דש משמיים! דבר נפלא! אמר אביי, אני צריך לבדוק מה הסיפור של אבא אומנה. אמרו לו, אתה בחיים לא תגיע לרמה שלו. מה עשה אבא אומנה? אבא אומנה היה מקיז דם. פעם מי שלא הרגיש טוב, היה מקיז עם לו דם. דבר ראשון, מכניסים, עושים לו ליטר דם, בא דם חדש, מתחדש, ברוך השם בסדר גמור. יופי, זה הטכניקה פעם. אבא אומנה פתח קליניקה לגברים וקליניקה לנשים, כל אחד בנפרד, שלא יתערבו. היה מומחה מספר אחד, הוא גם היה מלביש שרבול, אומרת הגמרא, היה לו שרבול, היה מלביש עם השרבול על היד, ואף אחד לא ראה את הזרוע של אף אחד. לא ראה, היו נכסים, מלבישים, פס, ככה. אומרת הגמרא, הוא גם שם קופה בחוץ, אמר, עלות כל הכזה דם 100 שקל למי שיש. מי שאין לא צריך לשלם. נו, ראי, אם אתה כותב למי שיש, מה? אף אחד אין לו. בייחוד גם לא מביאים את הכסף בכלל. אז עכשיו באמת אין להם. זה כמו כל אלה בקופות צדקה. אם הגבאי עובר עם הקופות, אז אנשים נותנים. אבל יש כאלה שלא, אז הם אומרים ליד הקופה, מעודדים אותם. עושים לה, אל תדאגי, יום אחד יהיה מלא כסף. מעודדים אותם, אורך השם. שם את הכסף, מי שיש, אבל אין לו אורך השם. אומרת הגמרא, אבל אם הוא ראה עני, הוא היה מוציא כסף והיה נותן לו. למה? כי חס וחלילה, האדם הולך הביתה אחרי כזה דם, יש לו נפילת סוכר. האדם הולך, בבקשה, יש ממול אנג'ל, תקנה בבקשה רוגלך. ברוך השם, תאכל רוגלך עם, עם זה, עם שוקו. כל מי שתורם דם, בתל השומר יודע, יש פה, יש באיצקוביץ, יש תרומות דם, ביום חמישי יש שם צ'ונס למי שרוצה לתרום. בקיצור, אז יש לך לאכול, ברוך השם, לך תוקרה משהו שלא ייפול לך לחסדה. לא, זה היה באומנה. שלחו שתי תלמידי חכמים לעקוב אחריו, נכנסו אמרו, כבוד הרב, יכולים לישון אצלך כמה ימים, הוא אומר, כן, למה לא? הלכו, ישנו אצלו, ועקבו אחריו, אולי הוא צדיק נסתר, אולי הוא צדיק נסתר,
בלילה שמו את האוזן ככה לדלת, תשמע, אולי שומעים תיקון חצות או משהו. דבר, בן אדם רגיל, קם בשבע וחצי, שש וחצי, הולך לבית הכנסת, מגיע בשבע, חצי שעה לפני שחרית, הוא אומר, פתח אליהו, קורבנות, הוא לא מגיע בקיבה סוס פרו. הוא מתחיל מהתחלה, יש כאלה באים בקיבה סוס פרו, בסוס השני, אלה ברכב על הסוסים, הם בחוץ כבר. עושים כזה דהירה, הם כבר לא פה. לא? תפילה כמו שצריך, מהתחלה, עם פתח אליהו, כל מה שצריך, יופי. קיצר, לא מצאו איזה משהו יקרה. לפעמים יש צדיקים נסתרים, אתם יודעים יש כאלה צדיקים נסתרים. מכירים צדיקים נסתרים? לא, לא מכירים, אה? כי הם נסתרים. אז לא מכירים אותם. ברגע שהם מתגלים, הם כבר לא נסתרים. יש צדיקים. לא, בקיצור, למדנו מכאן יסוד. הלכו שני התלמידים האלה, ביום חמישי בבוקר, יש שוק באותו אזור של אבא אומנה, שחבו מהבית את כל הקריות, כל הטיפיות, כל מה שהיה שם בחדר שהם ישנו, העמידו דוכן, אמרו, רבותיי, למחירה, ציפיות, סדינים, פוחים, יד ראשונה מרופא, במחיר מציאה 500 שקל. אבא אומנה מגיע, מזהה את שני הבחורים האלה שישנו אצלו, וכל הציפיות שלו. אומר, כמה אתם מוכרים? אומר, זה מחיר מצוין. אומר, למה אם אתה יודע? אומר, מה, אני קניתי את זה ב-600. מה, זה שלך? הוא אומר, כן, אתם רוצים לראות? תסתכלו למטה, יש את החותמת שלי. איי, איי, אבא אומנה. אני נותן את כל הכביסה, אני נותן למכבסה, אז יש שמות מאחורה. יופי, בראבו. ולא הזמנת ניידת, לא הזמנת משמר האזרחי, משהו, בן גביר, כלום. כלום. למה? באותו רגע, כשאתם מוכרים את הציפיות, הבנתי, יש שיש לכם איזה משהו, זקה, דחוף, לכן מכרתם את זה. תמכרו ותפרדו. אומר, לא, מה פתאום, רק רצינו לבדוק איך אתה מגיב. אומר, אני גמרתי עם זה. ברגע שלקחתם, נתתי זה לצדקה, נגמר הסיפור. חזרו לחזרה לאביי, סיפרו לו את הסיפור, אמר, עכשיו אני מבין למה הם מקבלים דש משמיים. על מה? גונבים לך מהבית דברים, ואתה אומר, בטח, התפעל להם צדקה. יש דבר כזה. אם יגנבו לך מהבית דברים, מה תגיד? אתה מזמין הידת על המקום, לא? שום דבר, גנבו לך מהבית דברים, אל תדאג, כנראה צדקה קרה לכם. אנשים כאלה מקבלים דש משמיים. מי שיודע ללמד זכות על השני, מקבל דש משמיים. אם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה לחזור לספר סם דרך. אומר הספר סם דרך, אני רוצה לומר לך, מפני מה זכה רבי עקיבא לגילוי אליהו כשהיה בור ועם הארץ? אתה יודע למה הוא זכה? כי רבי עקיבא לימד זכות 5 פעמים, על הבעל הבית שלו. ומי שמלמד זכות על הבעל הבית, זוכה לגילוי אליהו גם ביותו עם הארץ. אומר הרב גלינסקי, חס וחלילה אליהו לא בא לקחת ממנו שום דבר. אליהו רצה לתת לו הכל בסדר גמור. אבל דבר אחד, אליהו רצה שהוא ישן על הרצפה ולא על קש. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, שעלה למרום וקשר כתרים לאותיות, שאל אותו מה זה? אמר לו, עתיד לעמוד אדם אחד בעולמי, ועקיבא בן יוסף שמו, ועתיד ידרוש על כל קוץ וקוץ וכל תג ותג. אמר לו, אתה מתן לי תורה, תן על ידו. אמר לו, שתוק, כך עלה במחשבה לפניי. אתה נותן התורה שבכתב, והוא תורה שבעל פה. רמותיי, אומרת המשנה במסכת אבות, פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תשן. אמר לו אליהו הנביא, רבי עקיבא, אני רוצה לעשות אותך אבי התורה שבכתב, אבל אתה יושן על מזרון פיליפוסטרופדי. תן לי את הקש, תן לי את הקש, מוסק, תן לי. תן לי את הקש! תישן על הרצפה יום אחד, ואתה נהיה רבי עקיבא, אבי התורה שבעל פה. אליהו הנביא לא לוקח כלום, אליהו נותן. רבותיי, תראו מה למדנו, מה זה לימוד זכות. משכין שלום בין אחד לשני. אדם שלומד זכות לא מהלך רחיל. אדם שלומד זכות זוכה לגילוי אליהו. אחד שמלמד זכות זוכה לאבא אומנה שמקבל דש משמיים כל יום. יש לנו מושג מה זה לימוד זכות? אני רוצה לספר לכם סיפור ובזה אסיים בלי נדר. מצאתי בספר שנקרא אוצרות פנייני התורה. סיפור מאוד יפה, מאוד התרגשתי ממנו. אדם אחד התחתן בשעה טובה ומוצלחת שהקדוש ברוך הוא ישלח בעזרת השם לכולם זיווגים הגונים בעזרת השם. נו, הייתה שם סבתא מאוד עשירה, מאוד עשירה. משפחת החתן, סבתא עשירה, וכל כלה שהתחתנה, קיבלה טבעת יהלום. אני לא יודע להגיד לכם כמה קרה זה, משהו בומבסטי כזה. בומבומבה. בקיצור, האמא
כמובן ברגע שהכלה התארסה, סבתא קיבלה אותה, אומרה, בעזרת השם, אני אתן לך את המתנה שלי לאירוסין, תקבלי בעזרת השם לפני, בעזרת השם, איך שתצאי מחדר איחוד, אנחנו נוהגים לתת. תמדדי בבקשה את האצבע, ותגיד לי מה הגודל, יש גודלים, תמדדי את האצבע, ואני אעשה לך את הבת יהלום. קיצור. הגיע יום החתונה, צאת מהחדר איחוד, באה סבתא, פותחת קופסה, יש כזה נרתיק כזה, תק, פותחת, טבעת יהלום, במפורט יוסף, כזה משהו חזק, שם על היד, על זה שם את הטבעת נישואים, שלא ייפול, יחזיק חזק, ברוך השם, יש להם אייזנבטון, ברוך השם, יופי. ברגע שהיא לבשה את הזה, היא ראתה שזה קצת רופף, זה קצת רופף, הטבעת יהלום, אבל יש איזה מגן, יש את הטבעת מגינה, עובד, ברוך השם. עברה החתונה, חזרו הביתה, תשתגלו לה, משהו מדהים, מדהים, איזה יום, בחיים לא ראיתי איזה צבעים, בראבו. קיצר, למחרת החתונה, שבע ברכות, עוד שבע ברכות, מגיע שבת קודש, מגיע שבת קודש, וכולם מסתכלים, ראש הטבעת, איזה יופי, וחתונה, ושבע ברכות. הקלה הורידה את הטבעת, כדי ליטול ידיים, אחר כך מסתכל, אמר, אין טבעת. אין טבעת! וואו, כולם בלחץ, אין טבעת. כל המשפחה עשו קרוב משתחווים. כולם נשכבו באולם לחפש את הטבעת. חפשים את הטבעת, כולם משתחווים. בקיצור, חפשים חצי שעה, טבעת של הקלה, כולם חפשים, לא מוצאים. דודה אחת שהייתה שמה, כנראה היה קשה לה להתכופף, פתחה את הפה שלה. איך את מאבדת טבעת? את יודעת כמה זה עולה? אלפי דולרים! מה את חושבת? כסף גודל על העצים? מאיפה באת את בכלל? מאיך את לא מאבדת? את הבת? שבוע הנסר. אישה חסרת אחריות שכמותך. כולם באחר מה, לא, תדאגי. אחר מה, מה פתאום? איך אתה נתן לה לגדל ילדים, אישה כזאת שטבעת לא יודעת לשמור. בקיצור, כל אחד, זה בקובר, פה נפלו פניה של הקלה, משבע ברכות נהיה לה שבעת ימי אבל. נהייתה מומיה. לא זזה כל השבת, כפואה. הבעל שלה, הבחור טוב, אמר, תדאגי, הכל בסדר, את לא אשמה, זה היה רופף, מי שלא תיקן את זה, הוא אשם, יאללה, מינה, אבל לא עזר שום דבר. השבע ברכות נהפך לאבל מחולנו, אמרה, זהו, אני גמרתי עם המשפחה שלך, הם עכשיו שונאים אותי, וזהו, הפכתי להיות צעיר להזזל, גמרנו. בקיצור, ראה שזה ככה, מה עשה? אמר, תדאגי, הכל בסדר, אנחנו בעזרת השם נטפל בזה, לא לדאוג. טוב. בקיצור, נחסה. לאחר כמה שבועות, לאט לאט נרגע המצב, אבל היחסים בינה לבין המשפחה של השני לא חזרה לתיקונה. החתן לבש פרק בחתונה. פרק, אתם יודעים מה זה פרק? זה בגד שלובשים הליטאים, החבד, יש להם פרק, זה בגד עם שתי כפתורים מאחורה. ערב ראש השנה, החתונה הייתה בסיוון, ערב ראש השנה, הוא מלביש את הפרק לכבוד ראש השנה, מכניס את היד שלו בפנים, טבעת יהלום. וואו, מה עושים עכשיו? הוא בא לאשתו, ערב ראש השנה, בשני בצורת, עם הטבעת, אמר, אשתי, הנה הטבעת, איפה היא הייתה? בכיס של הפרק. מאז לא הלכתי עם הפרק, אני הולך עם זה רק בחגים. חתונה הייתה בסיוון, מאז לא היו חגים. הנה הטבעת, הכל בגללך. רשע מרושע. לא יכלת לבדוק? שמחפשים, כולם נשכבו על הרצפה, לא יכלת לפחות לעשות ככה? יש לך את העלונים של כל החברות. הפרק שלך מראה בפתקים מהודו ועד כוש. טבעת אתה לא יכול למצוא. הלבינו אותי, שחירו את פניי, הכל בגללך. אשתי, אני מבקש סליחה, ערב ראש השנה, באמת סליחה. סלחי לי, איך אני יכולה לסלוח לך? איך אני יכולה לסלוח לך? אתה ראית את הדודה שלך איך צרכה עליי? עד עכשיו אני שומע צלילים. איך אני אסלח לך? באמת סליחי לי, אני באמת מסתר, סליחה, באמת, אני לא... סליחה, סליחה, סליחה! טוב, האישה לא נרגעה, לבשה את הטבעת, הלכה לתקן אותה, זהו. הקטם נשאר, הבעל אומר, אתה השם, תראה איזה בדיונות. כמובן, שמוסעי ראש השנה, הודיעו לכולם שהטבעת נמצאה בפרק של הבעל, אז עכשיו כולם יורים בו. תגיד אתה, יש לך שכל אתה? אישה מאבדת, מתנה כזאת, אתה לא יכול לבדוק את החליפה שלך? מה קרה לך? עכשיו יורים בו. נו, מגיע לו.
מגיע לו. יופי, יורים בו בכבוד, מגיע לו. קנה את זה במפטיר, קנה אותו בתשלום עליה. בראבו. חלפו 5 שנים. 5 שנים מהסיפור, כבר נולדו להם ילדים, כבר שכחו מכל הסיפור. הכל עבר בשלום. יום אחד האישה מחליטה שהיא רוצה להחליף את התכשיט. רוצה להחליף. כבר שזה כמה שנים, נמאסת מזה. רוצה להחליף. אמרו לה שהסבתא קונה את זה במקום זה וזה, זה המקום שקונה את התכשיט, אחר לשם לקנות. דופקת בחנות, צורף, משהו מפורסם, דופקת בזמזם, פותחים לה, אומר שלום, קנו את זה אצלכם לפני 5 שנים, אני יכולה להחליף את זה? הוא לוקח את הקוקו הזה, משתכר, וואלה, איזה אבן, חבל, אז מה? בטח שאת יכולה להחליף, כמה זה שווה? בטח 10,000 דולר. 10,000 דולר? כן, 10,000 דולר. אני יכולה להחליף את זה? אומר, כן. אבל אני רק רוצה להתקן אותך. את זה לא קנו אצלי. אני לא מחזיק כאלה אבנים. זה אבן, אני לא יודע, קוראים לזה אפילו. זה לא קנו אצלי, אני לא מחזיק כאלה אבנים. זה לא מפה. לא, אבל אמרו לי שהסבתא קונה אצלך. סבתא קונה אצלי, זה לא מהסבתא. זה מסבתא אחרת. לא מזאת שקונה אצלי. מה? הלכה הביתה, חיפשה את הקופסה. הקופסה. חיפשה את הקופסה, שם יש איזה אבן זה, ויש שם גם תאריך קנייה ואחריות, יש שירות על האבן הזאת, יש עליה תעודה. פותחת הקופסה, מרימה, מחפשת את התעודה, נקנה 3 ימים לפני ראש השנה. מה עשה הבעל? ערב ראש שנה, קנה טבעת חדשה, שם אותה בפרק, בא לאשתו, וואו, מצאתי את הבעל! יורים בו! במטווח קצר, לא אומר שום דבר, שום דבר. תראה מה זה, במקום ללמוד זכות, תלמדי זכות על בעלך, מצא את זה בכיס, תגיד את הרבה, במקום לראות, תלמדי זכות אחד על השני. המשפחה יורה בה, איבדה את הטבעת, בסוף עושה תרגיל, קונה לטבעת, והכל בא על מקומו בשלום. למה שלא נלמד את הזכות אחד על השני? רבותיי, מי לא רוצה את אליהו הנביא? מי לא רוצה את אליהו הנביא? אומר לנו אסם דרך, אתה יודע מי רואה את אליהו הנביא? מי שלומד זכות על הבעל הבית שלו, מי שמלמד זכות על השני מקבל דש משמיים, מי לא רוצה את אליהו הנביא? אומר הנביא במלאכי, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, וישיב לבבות על בנים. כולנו רוצים את אליהו הנביא. אם נראה אחד את השני בעין טובה, איך אומר עם רמז? הוא אומר, נגע יכול להפוך לעונג. איך נגע הופך לעונג? אם אתה שם את העין בהתחלה, במקום נגע, נהיה עונג. אם אתה שם את העין הטובה בהתחלה, אתה יכול להפוך כל נגע לעונג. כולנו בעזרת השם יכולים להפוך כל נגע לעונג. יהיו הדברים שאמרתי כאן, לילו נשמעת רבי משה בן מרלן חסיבה, שבעזרת השם נראה טוב אחד על השני, ונזכה כולנו לראות נמשיח במהרה בימינו, אמן. רבי חנניה בן...